זה סוג של פרק הסיכום, יש סיכוי שהוא יהיה קצר, אז בואו נתחיל עם מה קרה בפרקים הקודמים. בפרקים הקודמים, לאחר שהקבוצה חסתה בפלקטרי של אקטוריה המושמדת, החליטה, בואו ניקח יום יומיים ככה להתארגן, להיות מוכנים, נלך לראות מה קורה עם הקוסמים מהשד אופן, נראה מה קורה. לקחו את הזמן, לקחו לחשים מתאימים, הלכו לפגוש את איטיבילוס, לנסות להפציץ אותו טיפה, חזרה לאביס, אולי ירצו לעקוב אחריו אחר כך, כי הוא יהיה תקוע שם כמה זמן עכשיו, אז לפחות שלא יהיה כאן. הוא הציע כמובן לעזוב לבדו, אבל החלטנו לוותר לו על האפשרות. אחר מכן טסנו לבלדורס גייט לנסות לקנות קצת טיונינג פורק, ומשם כדי להכניס את רגנר לשיחה עם סם. בשיחה הזו הוא למד מספר דברים על סם ועל ההסכמים של סם עם המקום. סגר איתו כמה דברים ויצא אליה... אמרת בולדורס גייט או... אמרת בולדורס גייט, לא? אני שמעתי... בולדורס גייט אמרתי, כן. ואז משם קנדלקיפ. בולדורס גייט ואז קנדלקיפ, כן. ואז קנדלקיפ, כן. בדיוק. רגנר הצליח להשיג לנו מקנדלקיפ את הטיונינג פורק שהוא חסרים לנו, ומידע חשוב, תוך כדי החזרת פריט היסטורי לאחוזק לצורך תצוגה. הסט המלא של השריון של דומקראון, דרך אגב. משם החלטנו ללכת למבוך אחרי מספר ימים של מנוחה כדי שאברוס יוכל לטעון את הקסמים הנחוצים לו. שם אברוס וסאברוס יחדיו הצליחו לפרוץ סוף סוף את הכספת של הארנב הלבן. בפנים, לאחר ששוטטנו פנימה, נמצא סקולקינג, שנראה. אלון. סקולקינג, כמו שאני רואה אותו חושב עליו, הוא אין לי מילה, הלג המושלם לפלדינים. הוא לבוש בשריון לבן זהב, יפהפה, וכסדה תואמת, שהייתם יכולים לחשוב ששייכת, כאילו, ומלא סמלים כאילו, שנראים מלכותיים מאוד, והייתם יכולים להיות בטוחים שזה שריון של ראש מסדר פלדינים גדול, או מלך, או כאילו מישהו כל כך חשוב וקדוש. ואז אתם מסתכלים על הפנים ורואים גולגולת שחורה מחייכת. והאשליה קצת מתנפצת. וגם אמרת... כתר כזה ש... וכסדה, כן, וכסדה, וכתר יפהפה. כתר פלטינה נחמד. וזה פחות או יותר, זה פחות או יותר הפלשבק של אברוס יש כשהוא רואה אותו, כשהוא מזהה סוף סוף מי זה, וכשאנחנו חוזרים, אנחנו רואים למציאות, אנחנו רואים שכל השריון שלו דהוי, נראה שהוא עצמו אפילו מכוסה אבק, הגלימה שלו מרופטת, מה שהוא לקח לו את הכתר כבר לא שם, רק רואים את החורים בגולגולת איפה שאפילו נעץ אותו פנימה, מישהו ניתק את זה, והוא נראה a shadow of his former self. כן, בזמן שסקולקינג מתחנן למוות וחסר עונים לחלוטין בכס שהוא יושב בו, החלטנו כמובן לקבול אותו בשלשלאות מיוחדות שהכין לנו רגנר, בברכת מורדין, ולהציג לו, אברוס עשה את זה בעצמו אפילו, את כל הזוועות שהוא יצר בשדופל שאברוס יודע עליהם. כך השארנו אותו אחרי ששכנענו אותו להסביר לנו איפה הפלקטרי שלו, כדי שנוכל באמת לשחרר אותו מן הסבל. רק אומר שזה לא היה הזוועות, זה היה אנשים שהוא פשוט החליט להרוג. האנשים שהוא הרג. ושיראה את הפנים שלהם, שזה פנים, ולא... אנשים חסרי חשיבות. זה לא עוד מספר. זה לא עוד מספר. יצאנו משם עם הידע, שם סיימנו כאשר אברוס מוצא סכין שחורה קטנה ושריון שחור די נפלא. את השריון כמובן, מאחר וזה שריון אבן, רגנר לקח בתור הסמכות העליונה לשריונות גמדים ואבנים. בזמן ששיר זיהתה את הסכין בתור חלק מהסט שלה, וכאשר היא שילבה אותה יחד לשאר הסכינים, ראינו סוף סוף את תפארת הכלי הקדוש שהיא חיפשה כל הזמן הזה.
חרב גדולה וזוהרת. ואברוס מצא... סיימנו עם תכנונים ללכת לשלוף. נכון, אברוס מצא מגילה נחמדה, מגילה שהייתה חסומה במקום. הרי צל אמר לכם שהתיבות של הארנב הלבן נועדו כדי לשמור על דברים שהם חזקים יותר מדי לבני אדם רגילים. אז פתחתם אחת. ואברוס מצא את הפולבק ריטואל. נכון. הפולבק ריטואל קסם שנותן לך לבחור מקום וזמן ולהגיע אליו בזמן שאתה כנראה בוודאות הורס את הטיימליין הנוכחי שאתה נמצא בו. זה אכזרי. כן. זה קסם שמאפשר לך לשנות נקודה אחת בזמן וכנראה נותן לך משהו כמו דקה לעשות את זה. ובידיעה שאתה כנראה הולך להרוס את כל מה שאתה יודע שקרה מאותו הזמן והלאה, וכנראה גם להשמיד את הנשמה האלמותית שלך. ולהצבן את מיסטרה. The ultimate change for the ultimate cost. כן. למה לקחתי כף לנודלס? שאלה נהדרת, שיר. שאלה נהדרת. כן. אני ממש שטפתי את הכף ולקחתי אותה לנודלס. בשביל זה אתם מתחברים אלינו, חבר'ה. הפתרון. שיר והפתרון שלך. כן. אני חייב להגיד שאני אתגעגע לזה שיר. טוב, ודיברנו שכל אחד עושה את האפילוג שלו, ורגנר מתחיל. אז לפני שניפרד לדרכנו, הייתי מציע אולי שעוד לילה אחרון נשב בפונדק, נשתה איזה משהו. בפונדק שלנו, כאילו? כן, למה לא? נראה לי עדיין יש לנו משהו במזווה, לא? נראה לי שהוא עדיין עומד על תילו. אפשר לבדוק, כאילו היה די מפורק שבדקנו אותו, אבל עדיין בערך? אנחנו רוצים רגע לדבר, אנחנו רוצים לדבר עם, ברח לי השם של אקטוריה, לא אקטוריה, אקטוריה זה הרעה, סקול? אל ג'זירה. ג'זירה, כן. נכון, אמרה לנו לחכות כמה ימים. כן, אמרה לנו לחכות כמה ימים ולדבר איתה. כן. אני זכרתי זה, אבל אני לא זכרתי מה המצב של המבוך, איך זה, מה המצב של המבוך, אפשר להוריד אותו למטה, איך את שולטת בו עכשיו? כן, זה שילוב של דאגה וסקרנות, מה עכשיו? אוקיי, אז אתם יודעים שהשערים זה דרך שיכולה לתקשר, אבל זה פשוט בזמנים מאוד קצרים, גם אם אתם יכולים להחזיר את זה שוב. אתם גם יודעים שפחות יותר יש לה יותר חופש עכשיו במבוך. אבל אתם יודעים איפה למצוא אותה כשצריך. שנייה. פעם אחרונה שדיברנו אותה, היא אמרה לעבוד כמה ימים. כן, ולכן אמרנו ששירו זה אטומנט לטבעת של אברוס כדי לשגר אותנו לשדופה, למצוא את הפלקטרי ולחזור בזמן הזה. לעשות בק לינאו. נראה לי אפילו אמרה לעבור מחר, אם אני לא טועה. כן. לא, אנחנו מחר, עוד שלושה ימים. כן, גם ככה לקחנו כמה זמן. אין לנו לחץ זמן יותר, זה בסדר. כן. אז אתם חוזרים חזרה לתמונה בגלרת התמונות, וכשאתם רק נוקשים על התמונה, דבר שאתם מסתכלים על המראה שכביכול היא נמצאת בה, בין פעם ראשונה יש שם פשוט חושך, כל שחור, לא רואים כלום, אבל כשאתם נוקשים על הזכוכית, אז יש כזה הבזק קטן של כאילו מישהו כותב במהירות, מיד אחזור. ומחכים דקה, מחכים שתי דקות, רק אחרי זה כמעט 10 דקות היא מגיעה,
ו... אברוס ביקר במשחק קלפים בינתיים. כן. אז כן, היא לוקחת קצת זמן, אבל היא מגיעה, ו... היא נראית כמו בתמונות שראיתם אותה, רק ש... אפשר לראות יותר את הזמן ואת הניסיון בפנים שלה. היא כבר לא צללית, כאילו. היא לא צללית. כן, כן, אתם רואים אותה עם צבעים ותלת ממד והכל, היא לא רק... וואו. טכניקולר? כן. אוקיי. In living color. שלום לך. כן. אני רואה שהצלחתם. נראה לי. רואים שאת הצלחת. עדיין עובד לזה. מה בדיוק את עושה כאן עכשיו? את מנסה להשתלט על המבוך? אני זה יותר שאני מנסה להרגיע אותו. מנסה להתחבר אליו כמו שהקטוריה התחברה? לא, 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 זה רעיון רע מאוד. אוקיי. אבל אני גם יודעת שאני לא ממש יכולה לצאת מכאן, אז והוא אפשר להגיד השותף שלי למגורים. למה את לא יכולה לצאת מכאן עוד פעם? אין לי כבר גוף. ורינה פשוט משן את ה... אין גוף. אין לך גוף. אם אנחנו נבנה לך גוף, תוכלי? אני לא יודעת אם זה יכול לעבוד. הדרך שלי לברוח מהלסטר ולהתחמק כל מה שעשה זה להטמיע את הרוח שלי במבוך. רגע, היא סיפרה לנו איך היא הפכה לזה? לא היה לזמן אף פעם. לא היה לזמן, זה תמיד היה דקה, כאילו. אתה לא יכול להסביר את הסטוריה שלך בדקה. אוקיי, אז היא אומרת, אוקיי, היא אומרת שהיא הטמיעה את הרוח שלה במבוך, כן? כן, זה... אתם מגיעים שם? עם אברוס ועם סאברוס? כן. כן, בטח. עם סאברוס, שום סיבה להישאר מאחור. כן, אז הלחש הזה זה משהו שלקח לי קצת זמן לפתח בעצמי, אבל זה איפשהו בין קלון להטקס להפוך לליץ' לזה, היא ככה מכווינה לכיוון סאברוס. פשוט ידעתי שאם הגוף שלי יישאר בידיים של הלסטר, או אחרי זה אצל ארקטוריה, אז הם יוכלו לענות אותי עד ש... לחיות כבר לא יהיה... כבר... זאת אומרת, כשכבר עדיף יהיה למות. אז מה... פשוט העברתי את הרוח שלי למבוך, אני סוג של חיה בתוך הקירות שלו. ומה קרה לגוף שלך? בזמן שעבר מאז אני מניחה שהתפורר. רגע, אז מה... Okay. למה היא צריכה בכלל לברוח מהם? אין דרך לעשות לזה ביטול, להחזיר לך גוף? קלון זה דבר קיים. אני דווקא בסדר עם זה, למדתי להתרגל לזה. ועכשיו יש לי... חיית מחמד זה לא נכון, שותף לחיים זה גם לא נכון. ילד קטן? זה מוקף. לברוח הזה תמיד נשמע כמו ילד קטן. אפשר, הרמת אינטליגנציה מאוד דומה, הוא עכשיו, למען האמת, יש משהו שאתם יכולים לעזור לי איתו. הוא רוצה גירוד איפשהו, כאילו? היא... את צריכה קום אמושנס? היא מכוונת לאברוס כזה להתקרב. היא מגרד קיר בקומה 6 כזה. היא מכוונת לאברוס ככה להתקרב, ושואלת אותו, שואלת, יש לך אמצעי כתיבה? תמיד. אז היא מסביר... אברוס כזה שולף כזה מעתיק את הדפים, רגע, אוקיי. אז אנחנו רואים כזה מין סוג של fade out כמצלמה יוצאת מהחדר, קצת נהיית fade to black כשמתחילה להכתיב לאברוס הוראות, ובכמה סצנות הבאות אנחנו רואים אתכם ניגשים לאיפה שהפנטגרם בפסל של הלסטר, כזה לוחצים על שתי הקצוות של המטה שהוא מחזיק, אני חושב שמים קליק והרצפה מתחת לפנטגרם נפתחת, ושם אתם רואים מסדרונות על גבי מסדרונות
כמו ספרייה עצומה, רק שבמקום ספרים יש שם גופים של הלסטר. והיא מסבירה איך להפעיל מחדש את ה... הליטר פרוטוקול. את המנגנון ש... שינפיש את... זאת אומרת, היא מסבירה לכם איפה האוקטוריה תקעה את המנגנון הזה, ואיך להחזיר... כדי שזה יהיה בשליטתם, ואיך להחזיר אותו ככה שהוא ימשיך לספק גופות של הלסטר לפרצוף שהיה למעלה. רגע, זה היה רע לקחת לו את ההלסטר? רגע, הגוף שמחזיק גופות? זה כמו לקחת לו את הצעצוע, והוא קצת קטנוני לגבי הצעצוע שלו. אז אני יודעת שזה די אומר שהלסטר יסבול שוב ושוב ושוב עד שכנראה העולם הזה ייגמר, אבל אין בעיה עם זה. את רוצה לספר לנו אז קצת על הלסטר ומה הוא רצה לעשות לך ועשה לאחרים? שנבין? הלסטר תמיד היה... תמיד היה עם סטנדרטים לא הגיוניים. היינו 8 תלמידים בהתחלה, כל אחד מחפש להתמחות בתחום שלו, וכל מי שלא עמד בסטנדרטים שלו, או לא עשה מה שהוא רוצה, הוא היה מגרש, מתעלל או הורג. אני מקווה שראיתם מה קרה למוירל. זה לא מוירל היה מוזר, זה לא ניסוי של עצמו. מוירל היה מוזר בגלל אליסטר? זה חלק מה... חלק מה שקרה. אז זה בגלל שמוירל היה חלש מדי, אז זה קרה לו? זה בגלל שמוירל רצה כוח שהלסטר לא רצה שיהיה לו. רגע, מה הייתה ההתמחות שלך? אני לא זוכר כרגע מה ההתמחות שלך. התמזגות עם קירות. לא, זה לא היה זה. טרנסמוטיישן זה אקטוריה. טרנספורמיישן אולי. טרנספורמיישן. להפוך לקיר. זה אקטוריה. אז לא, זה אבוקיישן. אני לא זוכר, זה כתוב לי איפשהו הרשימה, אני לא מוצא אותה איפה. היא בפאונדרי עושה סגור, אי אפשר לגשת. כן, זהו, זה נראה לי בפאונדרי. אקטוריה לא הייתה נקרוטיק או אקטוריה? זה נשמע ש... לא, אקטוריה הייתה... מומחית ב... טרו פולימור והדברים האלה, זה היה... הטרנסמוטיישן וזאת. תמיד הטרנסמוטיישן שהם הרעים. כן. יש לי את כל מה שכתבתי ברשימה ב... מי היה הנקרומנסר? אם יש בכלל. בטוח יש, שאלה מי... 3, 4, 5, 6... כן, יש באמת 8 סקולים. זה נראה לי, זה לא היה רמנטר או נסטר שהיה נקרומנסר? כן, אחד הוא היה נקרומנסי. רובירנד היה קונג'ריישן, לא? נראה לי קונג'ריישן הכי קרוב. רובירנד נשמע לי הגיוני קונג'ריישן. או אינצ'אנטמנט הכי הגיוני שהוא היה. כן, זה נשמע לי הגיוני. יש לי דברים כתובים, אבל... היה... רגע. איך קוראים לו מזה מהמתכת? מתכת זה טרוביאן, זה מה שאמרתי שנראה לי אינצ'אנטמנט או קונג'ריישן, אני לא בטוח. אני חושב שדיברנו על זה שהוא אינצ'אנטמנט? אינצ'אנטמנט? לא, קונג'ריישן, אני חושב שזה קונג'ריישן. אני לא זוכר. זה כתוב בפאונדרי. זה רק בפאונדרי. זה לא פתוח. אוקיי. רמנטר הוא אבוקיישן. אוקיי. נסטר הוא נקרומנסי. טרובריאנד אני לא בטוח. ארקטוריה is transmutation. לא, סליחה, מרמברה נייטסטיל הוא אבוקיישן. כן, על מעט מהם כתוב מה הם עושים.
לא מספיק חשוב. כן, זה, כאילו זה גם... זה הגיוני ולא הגיוני, כי כאילו, סבבה, יש מישהו שהוא יותר התמחות, אבל... לא יודע. טוב, בסדר. כל מקרה, אז היא אמרה ש... רגע, ולא רשום עליה מאי. נכון? פשוט שהיא קוסמת. עליה לא. לא. טוב. אין לנו גם מספיק על האחרים כדי להסיק מה היא. אז... היא תישאר... Just a good wizard. Like, most wizard are... Good wizard. אתם יכולים לשאול אותה? כן, שאלנו אותה מעץ, אבל... שאלנו אותה מעץ. אוקיי, אז היא תגיד שהיא conjuration. היא התמחתה בקונג'וריישן. אז את לא יכולה ליצור לעצמך קוף חדש? אמרה שרגילה כבר לזה. דבר שני, כן, התרגלתי. דבר שני, היכולת שלי להשפיע על... כרגע היכולת שלי ליצור דברים יש מאין מיוחד מחוץ למבוך מוגבלת. טוב, אבל... ואם ייצרו לך קוף מחוץ למבוך? מה? אם ייצרו לך גוף מחוץ למבוך. אני לא חושבת שזה יעבוד עם מה שעשיתי. שאלה אם אפשר אולי ליצור משהו כמו פמיליאר שיכול לדבר ואת יכולה לשלוט עליו ולהשתקל בתוכו. אני בהנחה ותרצו לחזור, אני כנראה פשוט אהיה פה. אני לא מבין למה אתם מתעקשים לנסות לשנות את זה. אם היא מרוצה ממה שהיא כרגע... זה נכון. זה מספיק טוב בשבילי. זה פשוט... כן יש בעיה עם זה שהנשמה שלך תקועה אבל פה ולא יכולה... כן, אני גם פחות אוהב. מה שצריך. אני אגיד לך את האמת, אבל בסדר. עוד אני מכבדת את האמונה שלכם, זה לא אומר שכל אחד כפוף לו. זה בסדר, את לא אמת, אני לא חייבת לה... אז לא צריך להיפטר ממך, הכל טוב. בדרך כלל הם... מכריחים אנשים להאמין במה שאומרים. לא, היא לא על מת, לא צריך לחסל אותה, זה בסדר. אנחנו לא מכריחים אף אחד, אנחנו פשוט דואגים שעל מתים לא יהיו אינטליגנטים. אינטליגנטים, ובעולם הזה, בכללי. כן, אבל אם היא לא על מת, אז אני מניח שזה לא עונה לדרישות שלכם. נכון, אבל אם היא רוצה עזרה, אני בכיף לעזור לה. אז אתם עוזרים לה לחבר את הממשק הטלסטר? אתם יכולים לעשות את זה אם אתם רוצים, אני באופן אישי ארגיד לכם שאני נגד זה. עם כמה שהבן אדם רע, אני לא הייתי מאחל על אף אחד איסורים נצחיים, או לפחות לא אני הייתי מוכן להיות השופט שעושה את זה. אבל זו בחירה. רגע, אתה לא מוכן לעונש אינסופי? אני לא אומר שאני לא מוכן לזה, אני אומר שאני לא אהיה זה ש... השופט שעושה את זה, אני לא אל ואני... התפקיד שלי הוא לא לשפוט אנשים, אלא למצוא את הרוע בעולם ולהפגיש אותו עם השופטים. אתה רוצה לנסות ליצור למבוך הצעצוע חדש? אני מניח שאני יכול, אם אני אדע במה הוא מעוניין ותהיה לי איזושהי הספק של מה שהוא רוצה ותהיה בזה טיפת מתכת. אני רק רוצה להגיד שזה פחות או יותר ההזדמנות שלכם, שעכשיו כשג'זירה, כשכל השליטה של הטוריה נגמרה, וג'זירה עובדת עם המבוך, זה הזדמנות שלכם לשאול את כל מה שאתם רוצים לדעת על המבוך. אגב, ערן, השאלות של סוף הקמפיין, שאני לא בטוח עד כמה הן קשורות למבוך או לא, הן היו כתובות בפאונדרי. אז אנחנו אולי נעשה את זה בצורה אחרת. כן, נכון. כן, אז לדעתך, רגנר יוכל לנסות או להצליח אפילו לבנות צעצוע אחר למבוך? מה אתה מציע? אם את רואים, אני לא יודע מה הדרישות שלו, מה הוא אוהב לשחק איתו, אבל אם זה משהו שהוא עולה פחות מ-100 זהב ויש בו טיפה של מתכת, אני יכול לעשות את זה בלי בעיה תוך שעה. אם זה משהו יותר מורכב, או מאבן, או מדברים אחרים, אז אני אוכל לעשות את זה, או יותר ממאה זהב, אני אוכל לעשות את זה, אבל זה ייקח לי יותר זמן. אז השאלה, מה נותנים ליצור הזה? אז כמה שהבנתי את הצורך שלו, הוא צריך משהו עדיף, מישהו עם זיקה חזקה מאוד לכסף. So, the terrible... Kilo...
טוב, אברוס, אני לא יודע אם סאברוס יהיה מוכן להישאר ואם אתה תהיה מוכן שהוא יישאר, אבל זה נשמע שסאברוס יכול להיות אחלה של חבר בשבילו. לא, סאברוס הוא קצם, סאברוס יחוסל מיד. נגמר, הספר של אברוס יותר הצליח, אבל זה שלו. אוקיי. זה מישהו עם זיקה לקסם, לא... מישהו או משהו, או משהו. אה, משהו עם זיקה, הוא אמר משהו שמעתי משהו. עדיפה למישהו. כן, אבל הספר שלך זה ספר קוסמים אגדי, אז נכון. Artifact Magical Book, אז נכון. אבל טוב, אז לי אין בעיה להפעיל חזרה את זה. את מה? את המכונה. בוא נפעיל. אין פתרון אחר. שקל לעשות. בשביל... השאלה היא כזאת, אנחנו יכולים לבוא ואולי למצוא דרך להחזיר את המבוך למקום? כן, המבוך, תוכלי להחזיר אותו? מה? המבוך אפשר להחזיר אותו למקום? זה מה שאני מנסה לעשות בשבוע האחרון, זה יעזור לי, וזה מאוד יעזור לי, תעשו את זה. אני מרגיש שטובתו, שטובתם של כל העיר חזקה מטובתו של אליסטר. אה, מספיק לי שג'זירה חברה שלנו כדי לעזור לה. כמו שאמרתי, בסופו של דבר אני אישית לא הייתי עושה את זה, אבל אם זו החלטה של שניכם... אני חושב שזו החלטה טובה. אוקיי. גם אני חושב. טוב, יאללה, רגע, אברוס, בוא נרד למטה, נפעיל את זה. אז אתם... היא מסבירה לכם איך להסיר את מה שהקטוריה תקעה שם, והמקום פשוט חוזר לפעילות. לא, אתם לא רואים תנועה נורא מהירה וחזקה על ההתחלה, אבל אתם מרגישים משהו זז, ואחרי שאתם מפעילים את זה וסוגרים את זה חזרה וחוזרים, אז אתם מספרים לה שהפעלתם את זה, אז היא הולכת לרגע, גם לאיזה דקה, שתיים, שלוש, ואז אתם מרגישים את כל המקום רועד. לא משהו, פחות או כמו כשאתם ברכבל, ברכבל. אז כזה... אתם צריכים להתרכז קצת יותר כדי להישאר עומדים, אבל זה עדיין כל המקום רועד. היית ברכבל עם לא משהו, אני מבין. אוקיי. סבבה. ואז היא חוזרת כזה. נראה שזה עובד, אבל אני אצטרך עוד להתמיד בזה. עוד משהו דחוף? לא חושב שיש משהו דחוף. כאילו, שיש לי שאלות מבוך שהם... כן. קומה 22, מה עכשיו איתה? זאת שאלה טובה מאוד, אני חושב שאני פשוט אסגור אותם בממד שלהם. ואת החברה שלנו שם, נשאיר שם? חברה? היא אמורה להישאר שם, אם היא תצא משם היא... כן, אבל אני רוצה לצאת. ערן, השם גם של הכוסבת הנחמדה, כתוב לי גם. היא אמרה שהיא תמות... רגע, אני יודע מה השם. היא אמרה אלם שהיא תמות, אם היא תצא משם, כי היא כבר ממש זקנה. אז ברגע שהיא תצא, הזמן יחזור אליה והיא תמות פשוט. נכון, דיברנו על זה, נכון, יעבור לה איזה... כן, אז... עברו לה מאות שנים והיא בן אדם, אז כאילו היא תמות שם, תמות בשנייה שהיא תצא. רגע, אז מה אם אני רוצה אבל לקפוץ לבקר את החברה שלי שם ולפעמים לחזור? תוכלי לפתוח לי את הדלת? כן, אבל אתם עדיין תצטרכו להתמודד עם הדף נייטס. זה סך הכל דף נייטס, זה בסדר, אנחנו נתמודד איתם. יש לי, שיר שולף את החרב מראה לה, תראי, יש לי חרב חדשה. אולי תמצא לך דרך אחרת לתקשר איתה, מה את אומרת? אבל זה נחמד לבקר, תראי את החרב החדשה שלי, זה יעזור מאוד נגדם. שייני. כן, אני אפילו יכולה לראות דברים, צורה אמיתית של דברים, ומתי אנשים משקרים לי, אני רואה. אוקיי. אוקיי, טוב, אז אני מניח שאני אאחל לך בהצלחה. אוקיי. בוא נראה, רגע, שנייה, אז רגע, ערן, אני אעשה מעבר מהיר על הזה, אם יש לכם עוד משהו. כן, וואי, הפלנטר, מה העניין איתו? השם שוב כתוב לי, שם. איזה? הפלנטר בקומה עם הדורגרדים. נו, זה שנלחמנו בו ותגיע אותנו למעלה. מה קרה לדרקונית גם? היא פרסה לפה? הסבירו לנו. נכון, הדרקונית, זה עוד משהו פתוח שאנחנו צריכים לטפל בו. כן, איפה הדרקונית הזאת?
לגבי אני חושב שלגבי המלאך, לגבי פזירן, טיר הסביר לכם. נכון, צודק. שכחתי. אתם שואלים את זה לגבי סטלנגו? טיר הסביר לנו, מה קרה למלאך, מי השחית אותו? כן, כן, הוא הסביר לנו מה קרה, אז מה קורה עם הדרקונית, כן. סטלגמה? אני לא זוכר, טיר זה היה... כן, סטלגמה, סטלגמה. טיר זה האל שאחרי שחיסלנו את המלאך... נכון, טיר זה זה, והמלאך הושחת בגלל שהוא היה במבוך תקופה משהו, לא? כאילו זה אליסטר דפק לך משהו. אז הנה שאלת לגבי סטלגמה היא כזה, אתם רואים את ג'זירה חושבת לרגע, ואז היא אומרת... כן, היא עבדה בשביל ארטוריה, היה ביניהם איזשהו הסכם. היא לא נמצאת כרגע במבוך. אוקיי, אנחנו צריכים לטפל בה. לדרקון יש זיכרון מאוד מאוד ארוך, ואם אנחנו נטפל בה, מתי שהוא תפתיע אותנו ו... בסדר, אברוס ינסה לעשות לנו סקריי אטאק מתישהו. היא... סילבר דרגון, לא? לא, היא איזה ג'ם כלשהו. ג'ם דרגון? אני זוכר שהיא זרקה חומצה, אם אני לא טועה. ערן, איזה סוג דרקון היא הייתה? היא נראתה כסופה. זהו, זכרתי... וקראו לה סלגמאית והיא לא הייתה נחמדה, אז זה כנראה לא מתחתי. זהו, כי סילבר הם טובים לרוב. כן, אבל קראו לה סלגמאית והיא לא הייתה נחמדה, אז זה כנראה לא מתחתי. את יודעת איזה סוג דרקונית היא? שזו שאלה טובה. היא דרקונית כסופה. כסופה את בטוחה, כי הייתה מאוד מאוד אכזרית. אל תגידו לו שנפלתם להנחות האלו שכל דרקון מצבע מסוים תמיד יש להם את אותה טמפרמנט. זאת אומרת, לכל, היא מצביעה לכיוון רגנר, כי זה הגזע שהכי קל לדבר עליו. תגיד לי, כל הגמדים מתנהגים כמוך? מה שראינו, כן. כל הגמדים שראינו, רואים או אנוכיים או נדיבים? לא, זה תמיד... רגע, לא אמרת שראים הטובים תלוי עם דורגרדים או לא? דיברתי על דורגרדים, הם לא נחשבים גמדים, שיר. את רואה? אני נותן לשיר עם ה-Wand of Wonder על הראש. אאוץ', את רואה מה אמרתי לך? אני חושב שכזה, בזמן שאתם רבים אחד לשני, אתם רואים את ג'זירה מאחורה בתמונה כזה. מה קורה עם ה... אוקיי, שאלה נוספת. עכשיו אני עובר על הכל, ערן. אוקיי, אני נתחיל, אני בקומה 9, שתדעו. המנהל, מה זה? מי זה? זה אחד כאלה, לא מה שהפעלתם עכשיו. לא, לא נראה לי. המנהל של בית הספר, של הקוסמים. כן, המנהל של דרום הקור. אני לבן אמת... אוקיי, אני יודע מה אתם חושבים, זה לא הלסטר, אבל לא באמת, גם לא כפיל שלו או סימולקרום, אבל אני חושבת שהוא מאוד לא יאהב אם אני אגיד לכם מה הוא בדיוק, ואני עדיין צריכה אותו פה. יש לנו עדיין עבד... כן, שיר, בואי תסיימי רגע, כאילו, אני רוצה להבין, הוא יצור מממד אחר או מהממד הזה? כזה חושבת רגע על כמה היא מרגישה בסדר להגיד. כן, היא מבד אחר. אוקיי, רגע, מה אם מצאתי אבן של סלט ירוק בקומה 3? עדיין לא מצאתי את הסלט שלו. סלד? בקומה 4, כן. בקומה 4. אני זוכרת שהיה שם משהו, אבל אני לא זוכרת מה. יש שולפת לה את האבן, הנה את רואה? היא פשוט לא מצליחה למצוא אותו. רגע, מה זאת אומרת? את זוכרת שיש שם משהו ואת לא זוכרת מה? אין לך מודעות לכל מה שקורה במבוך מאחר שאת בקירות של המבוך? כן, אבל לא הסתובבתי שם הרבה. הייתי בעיקר בשלבים הנמוכים יותר. אז כל פעם את מודעת רק לאזור שאת פיזית נמצאת בו, למרות שאת יכולה לעבור בכל מקום. אני מודעת יותר טוב ויותר לאחרונה במקומות שאני נמצאת בהם יותר. את יכולת לומר... אני יודעת שהיה אבולט בקום הארבע ואתם טיפלתם בו. אני יודעת שהיה שבט גובלינים קטנים בקום השתיים. אני מקווה שהם יחזרו.
יודעת יותר מדי איך להרוג אותה. אה, אז את המנהל של דוארמרקור להיות יותר נחמד אלינו ולא... ולא להתחיל לנו לכניסה? חלק מההסכם הוא שהוא... שהיה לו, ושאני לא מתכוונת לשנות בזמן קרוב, זה שהחלק, זאת אומרת שקומה 9 היא בשליטתו הבלעדית, אז ולא לריב אותה מדי, I'll try to put in a good word. כאילו, אם הוא לקח לי את הזיכרון מהבדיקה שהוא עשה בשבילי, אז שלפחות יהיה נחמד. אני אדבר. כן, האמת היא שזה מה שאני רוצה להבין מה קרה בבדיקה הזאת. רגע, אז את שולטת עכשיו במבוך, או שאת פשוט נמצאת כאן? אפשר להגיד, אני לא בדיוק שולטת, אפשר להגיד שאני ה... undergrounds keeper. תחשוב שהמבוך ילד קטן, תחשוב שהמבוך ילד קטן שהיא דואגת לו. כן, אתה האפוטרופוסית של המבוך, זה הכי פשוט. כן. אוקיי, הבנתי. ועוד יש לי קצת יותר... יכולת לפעול מה שרק לשמור עליו שיהיה בשקט, אחרת כנראה הייתי יוצא מדעתי, אבל אני בסדר עם התפקיד של לשמור עליו רגוע לנצח הבא. הבנתי. אז אין לך בעיה, נגיד, שבריא שהמבוך יחזור לקדמותו, שהגמדים יוכלו לחזור לכאן. או, בטח, אני אשמח ליותר אורחים. מעולה. אוקיי, אנחנו יכולים, אני חושב שזה יהיה תיאום טוב בינם לבין הגמדים. אה כן, היא בסדר עם כל הבלגן שהיה פה כשהרגנו את אקטוריה? כן, כמה דברים זזו, אני חושב שאולי... שנייה, אני רוצה לזכור את השם כמו שצריך. אני חושב שאולי נצטרך לבנות כמה דברים מחדש בשביל טיר אולי, אבל הכל טוב. אה, מה קרה עם הדרקון הירוק שהיה עם ווילו? הוא עדיין שם? כן, אבל מה העניין איתו? למה יש לו חרב בראש? זה סיפור קצת מצחיק למען האמת. שור, אנחנו פה לסיפורים מצחיקים. רגע. אוי, יש לי את היום הולדת של קיירו. האמת שאני זכרתי את קיירו, אני רוצה גם לתת לו איזשהו קלוז'ר. לפני אי אלו שנים, בא פה איזה שרפתקן ששכחתי את שמו, עם חרב... אינטליגנטית בשם טירולאי. הוא התמודד עם הדרקון הירוק, שגם לפני זה היה לו שם אחר, והוא תקע את החרב שלו בראש של הדרקון. ואיזשהו אפקט קרה שם, והם סוג של התמזגו ביחד. הוא קרא לחרב שלו על השם של האל טיר? לא, החרב נקראת טירולאי. טיר אולי? כן. אבל לא, אבל את לא בטוחה מהשם? של הדרקון. לא, של החרב. החרב קוראים טיר אולי. קראו טיר אולי. אבל את לא, אז את לא בטוחה. מה זאת אומרת? את אמרת שקוראו לה טיר אולי. זה אומר שאולי לא. הוא תמיד עושה את זה? לא, בדרך כלל לא. אני לא בטוח מה הצורך הבאי שנצץ בו כרגע, אבל... הוא בגמילה, הוא בגמילה. או, באמת קוראים לזה טיר אולי, לא, היה חוסר הבנה פשוט. טיר אולי מילה אחת, אוקיי. כן. מעניין. זה מעניין. אוקיי. אז עכשיו אפשר... הוא יחסית נחמד, יש לו חוש הומור מוזר, והוא ווילו חולקים את הקומה החמישית. תזכרו לי מה הסיפור של ווילו בקצרה? זו הדרואידית של הקומה החמישית. זו הקומה שלה שהיא שומרת את זה בתור גרוב. הבנתי. כן. אליסטר התחיל את הקסם שם? כן, אליסטר התחיל את זה ו... כי היא גם סוג של רצתה לברוח מהעולם, היה לה קצת היסטוריה לא נעימה, ואני לא חושב שזה... נראה היסטוריה של כל מי שמגיע למקום הזה. לא חושב שזה שלי לספר, ואני חושב שגם היא כנראה לא תרצה לדבר על זה. אבל היא עכשיו מותקן אצלה במגדל מנגנון ששולט על העונה
של הקומה שלה. או, הנקרומנסר שהיה כאן, הליץ' שהיה כאן תקוע, הוא עדיין כאן תקוע? כן, עם הליץ' עם כל הגלמים מסביבו, שאמרנו לו שאולי נהרוג את אלסטר בשבילו אם הוא ישלם לנו, וכנראה נחזור להרוג אותו אחר כך, ואם הוא יעזור לנו, אז... נכון, יש פה ליץ'. כן, עשינו את העסקה של... קומה 19? כן, עשינו... אני לא יודע, לא הגעתי לחלק הזה עדיין, חבר'ה, אתם מזרזים את התהליך. זה... אני זוכר רק דומה לדברים. זה בקומה 20, והיא תגיד... איזהת, כן, הוא ואיפסס, הם פשוט חמודים. טוב, הם ליץ', בסדר, אבל הוא לא גורם יותר מדי נזק, הוא בעיקר בחדר שלו לומד, וכן, הלסטר שם את הגלמים כדי לשמור עליו. את יכולה לעצור את הגלמים מלתקוף אותנו? כן, בלי בעיה. יופי. אז כן, יש לך את הדברים כאן במבוך. דברים מסוימים, אני מניח. מה? זה יפה. פריאדה אחי נצא לחפש... לא, אז אני אומר, אז כן יש לך שליטה על דברים מסוימים כאן במבוך, יותר מהאפוטרופוסית למבוך עצמו. כן, יש כמה דברים שהם כפופים למי ש... לנוכחות החזקה יותר במבוך. זה יותר כמו למבוך, אם אתם רוצים לקרוא לו ככה, למרות שאני לא מסוגל לחשוב כרגע על דבר יותר טוב, הוא זה שקובע מה כן ומה לא, ואם נחמדים אליו אז הוא מקשיב, אז הוא לרוב מקשיב למה שמבקשים. אוקיי, זה מעניין. יופי, כי אני די בטוח שהעברות לא ינוח עד שלא ניפטר מהליץ' הזה. אני יודעת מקרה איפה הפלקטרי שלו? כן, הבעיה שבליצ'ים זה תמיד למצוא את הפלקטרי שלו, ואני לא יודע אנחנו נמצא אותו, אבל אנחנו יכולים למצוא אותו, אני מניח שיש דרך. אני לא יודעת איפה היא. לא רק הדרך קלה יותר. היא כנראה מוכבט מאוד טוב, אבל אני לא יודע איפה הוא יכול להחביא את זה, ואני דווקא בסדר עם זה שהוא שער שם, יש לו פטיש לכוח. כל עוד הוא לא עושה יותר מדי בלגן, זה בסדר. אני לא בטוח שאתה מבין מה... אנחנו הבטחנו לו כחלק מעסקה שנחזור לחסל אותו כשנוכל. אז זה גם החל מינו. כן, אז אם את יודעת זה יעזור לנו, אם את לא יודעת זה לא נורא. כן, גם אם למקרה שלא הבנת עדיין, יש כאן אנשים שמאוד לא אוהבים על מתים, והם... בואי נגיד יפטרו מהם בכל מקרה. בין אם הם נחמדים או לא נחמדים. אני חושב שליץ' הזה הוא בחור טוב, שצריכים לחוס עליו? הייתי אומר שהוא טוב, אבל אם יש שם איזשהו איזון, הייתי מעדיף כרגע לא לגעת בזה? שיר כזה מרחיפה, מחזיקה כזה את החרב שלה באוויר. חרב הזו יש דוגמה נגד על מתים אינטליגנטים. לא, אני שואל את רגנר, אני רוצה לשמוע, רגע, אתה חושב שאנחנו צריכים לחוס על הליץ' הזה? תראה, אני אגיד לך את האמת, אין דבר כזה ליץ' טוב מן הסתם, ואם תרצה להרוג אותו אני אשמח לעזור לך, אבל בניגוד אליך אני מכיר בזה שיש הרבה רוע בעולם, ואתה יודע, כל עוד הוא תקוע במקום שלו, זה לא יוריד, זה לא יפריע לי לישון אם אני אדע שהוא עדיין קיים שם והוא תקוע, לא כמו שזה יפריע לך, אבל לא, אני לא חושב... אני אשאל אותך, לא... אני לא יכול, אני קשה לי לעלות משהו בלי לעלות פוליטיקה. קשה לך, לא קשה לך לישון שאתה יודע שעל הגבול שלך יש נקרומנסר משוגע שיכול לעשות מלא נזק לכם ממלכת הגמדים? יש מלא, גם אם ניפטר ממנו, יש עוד מלא דברים מרושעים. אברוס, יש אמת. אם זה יעזור, אז כרגע הוא שמור בתוך המגדל שלו, ואם איכשהו הצליח לצאת, אני אודיע לך. בכל מקרה, לפני שיקטע את דבריי, אברוס, תדע לך שבעולם הזה לצערנו רב יש הרבה מאוד דברים רעים, ואני לא תחת האשליה שאני אצליח לבדי לנצח את כל הרוע שבעולם. אני כן בסופו של דבר שולט בדברים מסביבי, וכמו שאמרתי לך עוד פעם, אם תרצה להרוג אותו, לי אין בעיה אישית להרוג נקרומנסרים, ובטח שגם
גליצ'ים למיניהם, כן? אני רק אומר שזה שאני יודע שהוא כאן לא מפריע לי כמו הסכנות שאתה לא יודע מהן ואתה לא יודע שהן עלולות לתקוף אותך. אני גם אגיד משהו. רמת, כמות האנשים שמגיעה לרמת וויזארד ברמות האלה זה האפס, כאילו, נכון? אני לא מבין, זה 0.1% באוכלוסייה. אוכלוסיית הקוסמים כבר, לא מאוכלוסייה. כן, אז אפילו עוד יותר, יש את אוכלוסייה הרגילה, אוכלוסיית הקוסמים, ואוכלוסיית הקוסמים זה כאילו הטופ של הטופ של הטופ. אתם ראיתם מה שהלך בחצר של בלאקסטאף טאוור? היו שם כמה קבוצות של סטודנטים, כמו שאתם מצפים למצוא בגראונד של כל קולג', אבל אתם, לפחות אברוס יודע, רובם יגיעו לפחות או יותר דרגה 3, אולי 5, ויהיו יועצים של איזשהו מלך שם, או תומכים באיזשהו קאונסל של עיר שם. ברמה של בלאקסטאף וסילברהנד, זה בדרך כלל אפשר לספור על יד אחת לממלכה. סילברהנד זה... סילברהנד, שתי האחיות סילברהנד זה מעבר. כן, סילברהנד זה בלאקסטאף, היא מדהימה, אין ספק. זהו, ברמה הזאת יש לך פחות ממה שצריך בשביל יד אחת בממלכה. אז כמות מהאנשים האלה שהופכים להיות ליץ', תראה, הבעיות שלי הן כלליות, הן בעיקר ליץ'ים, כאילו כל אנדד אינטליגנטי. אבל ליצ'ים בעיקר עושים לי פחות טוב, ויש כמות כנראה סופית של ליצ'ים. אברוס, כמו שאמרתי, אני מבחינתי יכול בקלות להרוג אותו ולהיפטר ממנו, כלומר, אם אתם רוצים בעזרתכם כמובן, אבל אולי זה אפילו יהיה דבר טוב לעשות את זה. רגנר, יש לי רק בעיה אחת ממה שאמרת. זה שיש הרבה רע לא אומר שלא צריך להיפטר מרע. אני לא אמרתי שלא אמורים להיפטר ממנו, רק אמרתי שזה שנהרוג אותו לא אומר שאין יותר עוד רוע בעולם. את כל הרוע, כמובן. בסופו של דבר, ובגלל זה אמרתי, אני לא באשליה שאני אצליח לנצח את כל הרופאים בעולם. אני כמובן אשמח להמשיך ולהילחם בכל הדברים המרושעים, כולל בליץ' הזה שנמצא כאן כרגע. לא אומר לכם שלא. אז כן. אז בכל מקרה... אז הליץ' הזה הוא... כן, אני רוצה ש... אני אשמח שניפטר ממנו, אנחנו צריכים לתכנן את זה קצת, כי למצוא את הפלקטרי שלו זה הדבר... נקרא לזה הכי בעייתי. מה עם הדבר הענקי שהענקים והרוב גובלינים בנו שם? אני אוכל אברוס להתייעץ על זה עם האל. אתה זוכר איך מצאנו את הכספת? באמת שזה רעיון נפלא, אם תוכל להתייעץ איתו לגבי למצוא את זה, ואז נתקוף אותו, בזה שאנחנו יודעים איפה הפלקטרי שלו. כמובן, מעולה, אז אני... אני יכול עכשיו לעבור את כל ההגבלות של המבוך, אז אנחנו יכולים ליטרלי להשתגר ליד הפלקטרי שלו, לקחת אותו ולהשמיד אותו. זה עם הפלקטרי במבוך. אוקיי, זה מעולה עבור, אז במיוחד בהתחשב בזה שאני חושב שברגע שהמבוך יתייצב, אבריל תרצה לחזור לכאן ביחד עם שאר העם שלה, ואני יכול מאוד להיות שיהיה כאן גם, ואז כשאני אעלה על המיקום שלו אני אוכל לשלוח לך ולשיר הודעה ונוכל לסיים עם זה. נשמע רעיון טוב. תגידי אינג'זירה, תוכלי לסדר לי איזה מעגל טלפורטציה שאני אוכל להשתגר אליו במקרה מממדים אחרים? פליינשיפט מאפשר לשיגור למעגל טלפורטציה ידוע. אז כן? כן, אם זה ידוע, אז אתה יכול ישירות אליו, אם זה לא, אתה באזור, ואז אתה מאמר שתנחת במקום הנכון. נכון. I think something could be arranged. יופי. זה יעזור לי. דרך אגב, מה זה הערפל האדום בקומה 12? הערפל האדום בקומה 12. אתה חשבת שאני לא אגיע לקומה 12, but I did! אה...
איפה אתה זוכר ערפל אדום? שקשור לאל ששונא את הבהן? אל בהן? כן, אני גם זוכר את הערפל הזה. בין, כנראה. בהמת? ערן, אני גם זוכר את הערפל הזה. אתה זוכר שהיה גם פסל? אני חושב שהיה פסל במקום הזה שהיה ערפל. רגע, זה הקומה עם המינוטאורים? כן. נכון, כן, היה שם ערפל אדום. ערן יודע איזה קומה מדברים. כן, אז היה ערפל אדום שהפעיל שם אחד האובליסקי או משהו כזה. ושיר השתגע מזה והתחילה לתקוף אותנו. נכון, זה היה ממש בחדר עם המינוטאורים בצד שמאל למעלה, אם אני זוכר נכון. גם לא הייתה פעם הראשונה ששיר השתגע ותקפה אותנו, לא? לא, לפני זה אבוליף השתלטה עליה ושיר לא תקפה אתכם, היא לא הספיקה, אבל צל כמעט הרג את עצמו על הארמור אוף אגתיס שלה. אז זה בפומט, והיא מסבירה... זה שייך לבפומט? אוקיי. כן. מינוטאורים, נכון? אז כן, הם סוגדים, זאת אומרת, לא כולם, אני מניחה, יש אולי כאלה שלא, אבל החבר'ה האלו ספציפית סוגדים לבפומט. וזה כנראה היה השפעה שדית. אגב, את יכולה לדבר עם אנשים רק דרך הפורטלים האלה? את לא יכולה בדרכים אחרות? כרגע כן, אני עוד עובד על זה. מי זה זוק? תן מיקום. אני לא זוכר מי זה זוקס בקומה 13. אני חושב, מי זוכר? כי יש את מקס, במצודה של זוקס יש שער. זוקס? זוקס, איך אתה לא מכיר את זוקס? זוקס? כן. יכול להיות זוקס. לא ניקדתי. אז זה או זוקס או זוקס. כמה זוקסים יש כאן? אני חושב שסאם אמר לכם על זה. סאם? כן, אני זוכר זוק? כן, הוא אמר שלפני כמה עשרות אם לא מאה שנים הגיעה חבורת הפתקנים, הגיעו עד אליו והם פחות או יותר חלק מהחבורה הגיעה עד אליו זוקס הצליח למצוא טבעת שמשתלטת על הסקלדר וסאם לא יכול, חלק מהתכנות שלו לא יכול להרשות את זה אז הוא נפטר מזוקס אבל הוא לא אהב את מה שהוא צריך לעשות ולכן הוא לקח את הדמות שלו כייצוג ההולוגרפי שלו. ייצוג של הגנום. אוקיי, אז סאם זה שם אחר לזוקס. אוקיי, אז יש לי לשלוח לסאם. סאם לקח את הדמות של זוקס, לקח את הייצוג החיצוני שלו, לשימוש עצמי, כדי סוג של לכבד את הנום שלא עשה משהו לא בסדר, חוץ מלנסות להשתלט על הדברים של טרוביאנד. הבנתי. אז זהו, אז יש לי... אז כן, אז רשום לי לשלוח הודעה לזוקס, אבל זה לא זוקס, זה סאם. עוד 300 שנה. רן, המצודה, אגב, המצודה אני חושב שהיא הייתה באוויר, אני לא חושב שהייתה מעופפת, אבל המצודה באוויר, שגם היה בה את ה... נו, את העוזר הזה, שנראה כמו גרגויל עם כנפיים. ההומנקילוס, התירה של מרדוס דומה שלו. המצודה של מי זה היה? מגדוס. מדגוס, נכון. הבנתי, רגע. הוא אחד הגיא את זה שונה עכשיו, שימו לב. אז מדגוס, טיפלנו בו, נכון? מדגוס לא פגשנו אותו. לא פגשנו אותו. ועדיף. הוא תלמיד? הוא כן תלמיד? לא, הוא לא תלמיד שלנו. רגע, אני שואל אותה. המצודות של אותה... הוא סוג של היה אורח קבוע של הלס. הוא סוג של קוסם על אכזר ומרושע שאנחנו לא רוצים לפגוש. אז אני שואל אותה, המצודות... כן, טוב שאתם מזכירים לי, אני לא ארצה להיפטר ממנו, זה מה שהוא עושה לגמרי לא מקובל עליי. כן, תורי, שחר? את צריכה עזרה עם זה? אם כן, כנראה אם סדך להודיע לכם. אוקיי. בסדר גמור. ונראה לי שלחכות שהוא, זאת אומרת, היא חושבת על זה לרגע? לא, הוא עדיין לא חזר, אז פשוט אני אולי אפטר מהמצודה וזהו. אוו. רגע, זה עם הכפתור שכתוב לו ללחוץ עליו?
כן, זה עם הכפתור שלא לחץ עליו בסוף. או, מה הכפתור שלא ללחוץ עליו עושה? רגע. שלחצנו עליו וזה פוצץ את הכל, מה עשינו בסוף? לא לחצנו. לא לחצנו. זה פשוט, יואל אמר, חבר'ה, זה בבירור מלכודת. די. נכון. זה למה זה רצו ללחוץ על זה, כי זה בירור מלכודת. זה היה חדר 46. דרך אגב, יש לנו קסדה שמונעת כל דמג' שאנחנו במצודה. איזה קטע, פתאום אנחנו נתקיים בכל הדברים שרצינו וכל השאלות. לא, זה לא היה ב-46. זהו, זכרתי גם שמד גוף הוא לא תלמיד של אלסטר, הוא פשוט crazy person. הוא סופר קוסם שמוצץ את הקסם מקוסמים אחרים כמו הארפד. He's a wizard lit. כן, היה שם כפתור אחד שכתוב עליו Do Not Press. נכון. ו... אתם שואלים את הספיסט על הכפתור הזה? כן. I don't know off the top of my head, but maybe I can check. כן, כן, אני כן אשמח ללחוץ עליו גם אם זה הורס את הקומה. את הטירה. יש לנו ליטרלי... קסדה שמונעת כל דמג', אני לא מבין למה אנחנו לא יכולים ללחוץ על זה. כי מידנייט כעסה שזה יכול להשמיד את הטירה, ופחדה, כי זה הבית שלה. נכון, וזה הבית של המאסטר שלה, נכון. בסדר, היא הלכה למקום רחוק מאוד. עכשיו אפשר להרוס את זה. כן. אז... באופן כללי במקומות כאלו הייתי ממליצה לא ללחוץ על שום כפתור, כנראה מיוחד על אלו שכתוב עליהם Do Not Press, אבל אם אתם רוצים אז תעשו את זה מהר, כי אני כנראה אקפל את זה בשבועות הקרובים. אוקיי. עדיין יש לנו את הקסדה הזאת של מונעת נזק? כן, כן. אמור להיות. שיר, את רוצה את הכבוד? כן, אז שנייה, אז נלך לשם עוד מעט. אוקיי. כן, מה עם הדבר הגדול שבקומה מתחת לסם, האופ גובלינים והענקים בנו? האופ גובלינים שלא יודעים כלום על התנהלות בקרב. כן, זוכר את רובריאנד היה אחראי על זה. זה כמה שאני הבנתי את תכנון שלו לשלב ב' או ג' שהוא לא הגיע אליו. אוקיי. עוד שאלה. מתנו פתק שרשום על I-O-U שחתום סוואן ונריק בקומה 15. מי זה סוואן ונריק? רגע. או, קראו לה כלב דיידרים? כזה חמוד. כלב. מצאנו פסל של כלב שקוראים לו דיידרים. שאברוס אימץ. תקריא לי איזה שוב? מצאנו פתק שרשום בו I-O-U והשם הוא שרשום שם הוא סן... רגע, אני ארשום פה סן... היי, לא השתמשתי בוונד אוף וונדר. אולי טוב שכך. רגע, קיבלתי אותו, כן. זה חבל. אתה קיאוטי שאפשר לגלגל בודים 100 ויש דברים קורים. ודברים קורים. וונריק. כן, דברים קורים. זה שלחתי פה, ערן. כן, דברים קורים. אתה בטוח שככה כותבים את השם שלו, אלון? כן, אתה בטוח שכותבים את זה. אני מזכיר לך, ערן, שאלון בדרך כלל כתב משמיעה. כן. סן ונריק, אני לא יודע. זה מה שרשום לי, סן ונריק, ככה אני רשמתי את זה. אני בדרך כלל רושם בעברית אבל, לא באנגלית, כי... כן. אז בגלל זה מוזר לי, כאילו אם רשמתי באנגלית זה כנראה מאיפשהו? כן, אני ניסיתי לחפש מטריצה עם שם ספציפי וזה הביא לי רק מחלות. כל החיפושים על מחלות, פשוט זה הביא לי. אתה זוכר עליי מיקום? קומה 15? וזהו? זה איפה שרשום לי.
סנב ונריק? IOU, משהו פתק כזה? איך אגב, עם הטרוסאית של שיר, ג'זירה נראית באמת תקינה? אם שיר רגע, אני מניח קצת מתרכז, מקדת למישור אחר את הראייה שלה, המראה שחורה לחלוטין. אני מצטער, אין לי מושג מה זה. מה 15, נוט. אוקיי, שנייה. טוב, מבוך קומה 16, אני לא רואה משהו מעניין. יש לי ספר על מלכת ליץ' כלשהי. למרות שאולי כן יש לי מחשבה על מה מדובר. או, רשום לי שאתה לא אוהב בדיחה של פורסייט לפורטנייט. אין לי מושג, אבל רשום לי שאתה לא אוהב בדיחה כזאת. למה חשבתי שזה מספיק חשוב? אני לא יודע, זה חשוב. ומה קורה עם לשיר? עם? לשיר, השיר. לשיר. נראה לי צדקת בפעם הקודמת, כן, לשיר. לשיר, כן. למיטב ידיעתי, הגיף מחזיקים מוצב פשוט במבוך הקריסטלים, ו... מתנהלים מהאסטרואיד שלהם אחרי שטיפלתם להם באיליסידים, אז המצב שלהם יותר קל. שרשרת דראו מקורית שמאפשרת כניסה ומעבר בקומות שלהם. אוקיי, מי שפספס משהו, תחזרו לאיפה שרציתם. כן, ערן, הפתק, אתה נתקעת באמצע החיפוש שלך. אז לא מצאתי שום דבר. מה קרה לדראו שהיו כאן? עדיין כאן? אלה שעברנו ביער שלהם עם הפטריות והרובוטים המכניים. הקומה מתחת לבית ספר. הם עדיין שם. לא, קומה מעל הבית ספר? אתה מדבר על קומה מעל הבית ספר. קומה 10 זה... מתחת. לא, קומה 9 זה הבית ספר? קומה 10 זה התקופה של מורל. נכון. נכון, איפה שמוירל זאת הקומה עם... בדיוק. הם שולטים בקומה הזאת, בקומה מתחת הם בקרבות על שטח, ובקומה אחת מתחת יותר זה השבט השני. ולמטה מי השבט השני? בקרב על שטח נגד מי? נגד האנשי צפרדע האלה? לא, נגד שבט שני של דראו. יש שם שני בתי דראו שנחיים אחד בשני, אבל כמה שאני יודעת, התולדותי מצבה יותר טוב. הם פונו משם. והדראו עדיין נלחמים? מה? הדראו עדיין נלחמים אחד בשני? כן, כמו שדראו עושים. באמת הדראו בקומה, היו לא נחמדים אלינו. השאלה שלך, הברוס הדראו, נגיד, היו מטרידים אותי, והם עדיין מטרידים אותי הרבה יותר מה... הדראו נוראים, וואו, אני קורא לאחרונה עליהם. הייתי דרילה, really fucked up stuff. כן. אתה רואה את הברוס שולף את הספר דראו of the Underdark. ווליום 10. אתה יודע, זה ספר כזה נחמד לפני המדיטציה. אני פשוט חושב על זה של כזה, How to do men's of Renzen on 5 gold a day. דראו דה אנדרדאג זה באמת ספר מקיף מאוד על דראו מתרסה שלוש וחצי, יכול להיות לשלוף ולקרוא לך. נכון, זה ספר נהדר שאני מתישהו אקרא, כי יש לי אותו, וזה מתישהו יקרה. אחלה ספר שם משהו. אם אתה רוצה להעיר משהו על יש מעט מדי זמן ואל תרגיש מחויב לעשות דברים רק כי יש לך אותם. לא, אבל אני באמת רוצה לקרוא את זה. אבל... אני קראתי זה אחלה לור על הדראו, זה מסביר לך הרבה יותר על הגזע ואיך הם פועלים. יש לי פה רשים, לא רואים, לא רואים. יש לי פה כמה ספרים שאני מאוד רוצה לקרוא,
זה פשוט לא קורה איכשהו. כל פעם זה סיבות אחרות. תעשה כמוני, פשוט תראה סרטוני יוטיוב על זה. הרבה יותר מהיר, הרבה יותר קל. כן, מה עוד רצינו לשאול? מה עוד רצינו לשאול? לגבי המבוך, איך זה, איך בדיוק העניין עם הפתח של הגיפים למישור האסטרלי? מה זה בכלל? זה עקרונית כן. כל מה שנמצא מחוץ למערכת המישורים של... של אבא טוריל, זה הים האסטרלי. אז איך רגע, והיה להם פורטל לכאן? כן, איך זה הגיע? פחות או יותר, זה שער שעובד על אותו עקרון כמו השערים בתוך המבוך, רק הוא מחובר לשם. מה קרה לקרסטה? קרסטה. קרסטה? קרסטה. קרסטה, קרסטה. סורי, התחלתם לדבר על משהו אחר גם. אתם... הברכתם אותה, לא? היא לא חזרה למבוך? תזכירו לי? היא גם כזה... הערפדית. זהו, היא כזה חושבת על זה רגע, מסתכלת לאחור. לא, היא לא במבוך עכשיו. תזכירו לי מי זו קרסטה? הערפדית הראשית. זאת שעשינו קוד כדי להחליט אם אנחנו מצליחים להרוג אותה. זאת... וואו. גוד טיים. ממש, היה נוראי. לא מספיק חשובה. טוב, מה עוד? טו-טו-טו, רגע. האם יש כאן במבוך דברים שאת יודעת שלא גילינו והם נסתרים והיו יכולים להיות מעניינים או לעזור לנו? בשביל זה נסתרק יותר פרטים מכם. אנחנו מספרים לה על כל הדברים שגילינו, אירן. זה לא יעבוד ככה. שחר, אירן צריך לדעת מה אתה שואל. יש כל כך הרבה מידע. אוקיי, האם את מודעת לחדרים? מה קורה עם האליטידים האלה? נפטרנו מהם לזה כמו שצריך, או שעדיין צריך לעבוד שם? אלה שמתחת למבוך הקריסטלים? נראה לי, יש פה עוד אליטידים חוץ מזה? אנחנו יודעים גם שהיה בקומה 2 או 3, אבל... רגע, כשנפטרנו מהאליטידים לא נתקנו באלדר בריין, נכון? אני לא זוכר נתקנו באלדר בריין. לא, לא אלדר בריין, אבל זה מוסיפה שהם, כן, כמה שאני יודעת, טיפלתם, חיסלתם את כל מה שהיה שם, אבל התולעת הענקית עדיין שם. כן, טוב, זה היה חלק מהמבצע. בסדר, ישרנו את זוכרים את השם של המבצע? קשה לשכוח את מבצע דלת אחורית. כן. תולעת בדלת אחורית. תולעת בדלת אחורית. כן, אז רגע, מה... אז אלא הם פה איזה, כמו שהם אמרו כאן, איזה מוח ראשי גדול כזה? זה מה שאני יודעת, לא. מוזר, בדרך כלל הם צריכים את הדבר הזה, לפעמים שאני יודע, הם לא עובדים באופן עצמאי. כן, אבל הם צריכים... תוכלי אולי... הם צריכים לבנות את זה, לא? אני לא יודע, אני אגיד לך את האמת, אני לא מומחה גדול, אבל אני בדרך כלל יודע שבכוורת של אליטידים יש את הדבר הזה. כמה פאקינג ליצ'ים פגשנו? יותר מדי. הרבה יותר מדי. מאוד רצינו. פגשנו מטה בשם, ויש גם... טוב, אני חושב שסיימנו עם השאלות על המבוך. המטה היה עם הליץ'. המטה זה הליץ', כן. הוא גם אמר לו המון דברים שלא עוזרים בשיט. המטה היה עם הליץ'. מחר לנו מידע לא יעיל בשיט. נכון. אתה לא יכול להתגנב לאליסטר, אתה לא יכול להיות בלתי נראה. אשליות עובדות נגדך. כן, נכון. מה עם הקופסה שהייתה מלאה ציוד מאחורי הכס שישבה על הוקטוריה? זה נכון. אני חושבת שהקומה הזאת כבר לא קיימת. טוב, בכל מקרה, היה גם... הרוב הפרצה היה... זה שאלות לערן. זה שאלות לערן, לא שאלות שלך. כן, ערן, עדיין לא הבאת לנו את ה... איזה ציוד היה בחללית, חוץ מה... לא באמת אמרת, רוב אוף אייז, אמרת מה שזרקנו לשער, ועוד דברים, לא אמרת מה עם הפעם. רגע, שנייה, אני אגיד לך מה רשמנו. רשמנו רוב אוף אייז וקוינס. ואת הדברים שזרקנו, והיה עוד דברים, של הבאות שם. היה שם קלון של... לא. מישהו.
לא, לא הייתי למען פשוט המון ציוד הרפתקני. לא הייתם רוצים שם איזה חרב פלוס אחד או מגן פלוס שתיים או משהו כזה. הבנתי. טוב, אז סייר אותו עם ג'זירה? נראה לי טוב, אז תראה לנו מתי שאת רוצה שנבקר, אני בכיף אצפוצים לפעם. היא חושבת את זה רגע? אוקיי, אני לא יכול לעשות את זה לעתים מאוד קרובות, אבל מדי פעם, כן. ואז היא... רגע, לפני שאת הולכת, תוכלי לעדכן אותי כשהמבוך כבר לא זז יותר וחזר למקום שהוא? אני חושבת שתדעו. אוקיי. כל המקום עדיין קצת רועד, ואז היא אומרת, אני יכול לעשות את זה פעם ב, אז בוא נראה אם זה יעבוד. וכזה פשוט ממתחת לאיפה שאתם רואים את אותה במסגרת, היא שולפת כדור של אנרגיה סגולה בוערת, ופחות או יותר סוג של softball pitch את זה לכיוון שלכם, למי שהכי קרוב. רגע, ערן, עוד שאלה, סורי. אני רוצה לשאול אותה על המקור של החללית. כאילו, אני לא יודע על זה כלום, אני יודע איך להפעיל את זה, אבל אני לא יודע את המקור של הדבר הזה. גם אני לא, זה היה פה לפניי. אוקיי. אולי החבר שלך המבוך יודע. אני אנסה לשאול אותו, אבל זה עלול לקחת גם קצת זמן. אוקיי. אז מי כן תופס כדור של אנרגיה? שיר. אני גם מניח שהכנתם את החללית פה בתוך החדר. כן. אז הכדור הזה עובר דרך הזכוכית, פחות או בלי שום הפרעה, ושיר פשוט תופסת אותו, וזה אפילו לא נוגע בה, אבל היא מרגישה שיכולה לתמרן את זה, וג'סירה אומרת, פשוט שימי את זה מתחת לחללית שלכם. מרכז אחר. אז כשיר שמה את זה, פשוט סמלים ארכנים נפרסים לכל הכיוונים, לאיזה 2 מטר לכל כיוון, ומציירים עצמם מעגל קסם על הרצפה, ואז היא מנסת לכם ואומרת, "Don't be a stranger", ואז הכל הופך ללבן. וכשזה חוזר, אתם מסוגלים לראות שוב, אתם נמצאים בתוך החללית באוויר מעל ווטרדיפ, ואתם רואים את כל העיר כזאת imperceptibly לאט לאט יורדת חזרה. אוקיי. טוב, אז זה כבר חדשות טובות. אני חושב שסילברהנד ובלאק סטאפ ישמחו שאנחנו מחזירים את העיר למקום. וגם אבריל. אבריל בטוח תשמח. זה שער הגמדים. כן. טוב, אז בואו נרד למטה לכיוון סילברנד לא הודיע לה. יפ. אוקיי. כשאתם הולכים כבר לכיוון, אתם יכולים לראות שכבר כמה קבוצות התארגנו וכל המהל הזה מתקפל והולך חזרה. ייקח להם כמה שעות להגיע. אבל הם הבינו לבד שהסכנה חלפה. טוב, אז אתה רוצה לעשות לנו סיור במיפריל הול, רגנר, כמו שהבטחת? אני חושב שעכשיו, בשבוע, שבועיים, חודש, חודשיים הקרובים, מה הסיכום של כל אחד מכם? לא, נראה לי שעכשיו זה סיכום, לא? אז רגנר. אוקיי. בגדול, מה שרגנר יעשה, הוא יחזור בחזרה, הוא ימצא את אבריל ואת האומה של הגמדים, יסביר לה אם בעצם מה קורה עם העיר. אז אתה הולך לאיפה שאמרו לך, אתה מוצא... אני חושב שאנחנו רואים את רגנר כזה בדרכים, זאת אומרת, תלוי אם אתם רוצים להתלוות אליו לזה או לא. שור, למה לא? אתה מנחמד לבוא שאת... זה... אז... למה לא ניתן אותך? אני חושב שאנחנו רואים איזה כזה, את החללית הזאת עפה מעל השטחים, ואז כזה... אני חושב שאפילו אברוס כבר בשלב הזה למד את הפעילות המספיק, שיכול לשים כזה אוברלי של... זה הסורד מאונטנס, זה פנדלים. אתם נוחתים, יש פשוט הרבה יותר תנועה בעיר, ממה שאולי אתם מכירים,
ויש הרבה מאוד גמדים שם. נראה שהם גרים שם ועובדים בחורבות הישנות של הגמדים באזור. וכשאתם מספרים להם על זה שקורה, אז חלק מתארגנים, אבל עדיין משאירים פה סוג של רטיניו כדי להחזיר את המכרה לפעולה. There is a dwarvish outpost in the area. אבל הרוב ישמחו לחזור למקום שלהם. מעולה, אז אני מבקש שארגנו לפגישה עם אבריל. אני מגיע, מספר, מעדכן אותה בכל הדברים בעצם שקרו. אחר כך אני מניח שכשנשמע שהמקום חזר, אז בעצם כל הגמדים יחזרו בחזרה להם מתחת להר. ושם בעצם רגנר יתחיל לעבוד על כל ההמצאות שלו, הוא יתחיל לעבוד על ליצור רובוטים שיגנו על העיר, כמו אוטומטונים גדולים כאלה, עכשיו שהוא יודע איך אמורים ליצור את זה. אם הקבוצה תיתן לו את החללית, הוא ינסה גם לראות איך הוא יוצר עותק של החללית הזאת, כי זה משהו מאוד מאוד יעיל. כן, זה ייקח לך רגע, אבל אני חושב שאולי בסצנה האחרונה של רגנר אנחנו רואים אותו יושב באחד החדרים הצדדיים של הקומה של מלארקין, וכנראה מנסה להרכיב עוד איזשהו תושב שאנחנו לא יודעים בדיוק מה הוא ולא רוצים להסביר, על אחד הסקלדרס, הוא כזה מחזיק משהו, ואחרי איתו מושיט את היד לאיזשהו מכשיר שהוא לא מגיע אליו, ואז בא כזה וואספ קטן עם מתכת, מרימה את המברג או ספאנר ומשיטה לו, והוא כזה ממשיך לדחוב תוך איזשהו מכניס נימה עוד סוללה. זהו, זה עושה את זה. על היתר גם ביררתי עם אלה, שחקן שמחק קצת אבריל. הוא גם אחרי שהוא יהיה שם כמה זמן משמש בתור יועץ למלכה, בסופו של דבר הם גם התחתנו. זה יהיה טקס מאוד מרגש, הוא יזמין גם את המשפחה שלו מתחת למיטריל הול לשם. כמובן גם שהוא במשך שנה הוא יטיל טמפל אוף דה גאד כדי ליצור מקדש גדול ומרהיב ביופיו למורדין, כולו נראה פשוט פאר והדר ומקום מאוד מאוד יפה, מקדש מאוד מכובד, ושם בעצם הוא יבלה את חייו, הוא ימשיך לתחזק את הרובוטים, להגן על העיר, וכן, ככה זה הסיפור שלו הסתיים. אני כן רוצה להוסיף עוד מילה אחת על קיירו. קיירו. אז בעוד שעות אנחנו רואים את רגנר בלבוש הכי רשמי ומצוחצח שלו עומד ליד אבריל, שלא משת פחות, אבל עדיין מנסה להיות מאוד מאוד רשמית, ופשוט כזה עומדים בצורה מאוד מכובדת, מאחוריהם קהל עצום מורכב ברובו מגמדים, ואז אנחנו עושים פול אחורה מהם, ואנחנו רואים את none other than לירל סילברהן מחזיקה מגילה גדולה מול הפרצוף שלה, וכשהקול מפסיק להיות מומעם אנחנו שומעים מה היא אומרת, היא מסיימת ובזאת ברית האדונים מכירה בשבט מלארקין בתור מדינה סוברנית, והיא סוגרת את המגילה. וכמובן שרגנר גם מזמין לחתונה את אברות ואת שיר, כמובן. זהו, אני רוצה לשאול, מי הבסט מן? שאלה מעניינת, אני מניח שאברות. אלא לא עכשיו לשאול מי הבסט מן. אני לא יודע, זה מעניין אותי לדעת, זה לא חייב להיות אברות, אם אתה מרגיש בנוח שזה אברות. לא, זה באמת יהיה אברות, במידה והוא יסכים. כי רגנר לא מכיר באמת אף אחד מהגמדים שם, הוא בילה איתכם את כל הזמן הזה מתחת להר. כן,
ובשאר הזמן הוא פשוט עובד, הוא פשוט ממשיך לעבוד, הוא לא באמת יוצר יותר מדי קשר, הוא עדיין מנהל תקסים וכאלה, אבל כן, הוא כן יצא לבקש מאברוס להיות הבסטמן בחתונה. היה לי רעיון לגבי קיירו, אבל תגיד לי מה אתה חושב. אני חושב שקיירו פשוט ימשיך לנהל את הבית יתומים, ובשלב זה או אחר הכוחות שלו שהוא מקבל מהפטרונית ייעלמו, כי הוא די יפר את העסקה, הוא כבר לא עושה את מה שהוא התחייב לעשות. יכול מאוד להיות שבעתיד, אפילו אחרי שהוא ימות, זה יתחשבן איתו באפטר לייף. כן. אין מה לעשות, אבל הוא כן ינסה לנצל את החיים האלה בשביל לעשות כמה שיותר טוב ולמנוע מאחרים בעצם להגיע לבעיה שהוא הגיע אליה מלכתחילה. אם זוכר נכון, הצורה האחרונה של קיירו הייתה אסימר, נכון? כן, הוא היה טיפלינג ואברוס עזר לו לשנות גזע. אז מה שאני חושב זה שכשאנחנו עושים פן לראות את קיירו, הוא לבוש בגדים רגילים, לא משהו נורא מפואר, לא משהו מרופט או משהו, אבל בגדים פשוטים. הוא יושב בחצר קטנה, שעון על עץ, חצר ממש קטנה, פחות או יותר דשא של איזה 5x5 מטר, ואז פשוט בניינים ומדרכות, ואותו כבר מסתירים את כל כך גבוהים ודחוסים שמסתירים את השמיים. והוא פשוט יושב שם וקורא איזה ספר, ואנחנו רואים ילד אחד עובר מאחוריו, ילד אחד עובר מלפניו, ואנחנו רואים עוד ילד כזה מגיע אליו, ופשוט נראה כאילו הוא מנסה להרביץ לו עם ספר, אבל הוא עוצר בשנייה האחרונה, קיירו בלי להרים את העיניים שלו, פשוט לוקח אחד, שם את זה מאחוריו, שולף אחד אחר ונותן לו. והוא מסתכל ורגע מוריד את הספר כדי לראות, יש טיפלינגית יושבת על המדרכה לא רחוק משם, גם עסוקה בקריאה או בלימוד, ואחד הילדים בא ונתקע בה והיא צועקת עליו, אתה רואה שככה מרימה את היד עם כדור אש קטן, ואז שומעים מחוץ לתמונה וכזה ועדיין שונא את כל הילדים האלו, ואז נכנס לתמונה טיפלינג אחר שנראית בדיוק אותו הדבר, לבושה כמעט אותו הדבר, והיא פשוט ראפלס קיירוס הר ואומרת אני חושבת שזה חמוד, ואנחנו עושים פייד אאוט. אלימות והשנייה, נכון? איך קראו לשנייה? מערבולת. סופה? זהו, מערבולת. אמרתי או מערבולת או סופה. אמרת גם משהו באזור. אסון טבע כלשהו. ככה הם אוהבים לקרוא לעצמם. דייס. טיפלינגים. יפה, יפה, אהבתי מאוד, אהבתי מאוד. שיר. דה. אתה במיוט. למה אתה על השטק? That's explain some stuff. אחרי ש... טוב, אז שיר אחרי ש... לסיים פה טיפה לטייל באזור, תשאל את אברוס וקיירו אם הם מוכנים לסיור שהיא הבטיחה להם בשדופל, בחוזה שלה. כן, ותשתמש בדיימנשן שיפט שם לאיזה טלפורט סירקל ראשי בעיר. משהו רשמי, תיכנס ותראה לכם, תעשה לכם סיור קטן בעיר, תראה לכם את האחוזה ותגיד אני צריכה שנייה ללכת לעבוד, תפגוש את ההרלד להראות לה, תראי מה יש לי, ותראה לה את החרב. עשיתי את העבודה. למי? להרלד של הרייבן קווין, היומנויד שהאלים מכריזים בתור הדוברים הראשיים שלהם. כן, זה look, I did a job. יש עוד משהו לעכשיו, או שאני יכול ללכת לעשות קצת כיף עד שתקראי לי? מי זה ההרלד? תגיד לי. ההרלד זה...
כל שתיארת שזו אישה, לא? כן, זה כהן שדרקאי. שדרקאי שהיא כבר נראית מבוגרת, כאילו. שזה מאוד קשה להם עם הזמן חיים שלהם. כן, לבושה בשריון טקסי שחור עם סמלים, עם סמלים קדושים באדום בוהק. טקסי לגמרי. נראית מאוד מאוד חכמה ווייז. In the way of clerics. כן, אז היא נמצאת בתוך כנסייה ענקית שהיא כולה אפלה, שכוחת אל, אולי עם איזשהו אור דמוי ירח מגיע מבחוץ, שזה נראה מאוד לא נחמד, מאוד לא מכובד למקדש, אבל פחות או זה הווייב שהם רוצים. אנחנו רואים את שיר כזה הולכת כולה עם הווסטמנט שלה, וגרייט סורד מבהיקה, לא תלויה עליה, מרחפת כמה סנטימטרים מאחוריה, מאחורי הגב שלה, פשוט כשהיא הולכת, חרב נשארת איתה, והיא מראה את זה לכהנת, הכהנת מסתכלת עליה, מחייכת, ופשוט דוחפת את החרב לכיוונה. אוקיי, אז תקראי לי כשאני צריכה לעשות משהו? איך זה, מה עכשיו? כשתצטרכי לדעת, תדעי. אוקיי, ביי, הלכתי לטייל. ואני חושב שבשביל להשלים את זה, אנחנו, התמונה הבאה, אז אנחנו רואים את שיר ואת אברוס עומדים מול רכס הרים עצום, ועם פחות או יותר רכס הרים עצום ברקע, עוד איזה שני רכסים קטנים הולכים לפניו, וזה כזה, חברים אחד לשני, טוב שהחלטנו לא לחפש את זה מטר אחרי מטר, וכזה, טוב, אמרנו בערך עכשיו, נכון? יש את המפה, כן. ואז אנחנו עושים קאט שנייה לרגנר שהוא כזה באמצע, באמצע משהו, אנחנו רואים אחת השפיריות הקטנות הופכות לו על, על הכתף וכזה, רגע, אני באמצע משהו, רגע! וכזה, היא מצביעה לו על, על המתקן זמן, על הקיר, כזה. והוא שולף שלוש רצועות שנהב, ומתרכז לרגע, ואז אנחנו עושים קאט חזרה לשיר ואברוס, ואתם רואים אחת הפסגות פשוט קורסת כמה עשרות מטרים. אוקיי. נראה לי שמצאנו את זה, אברוס. רגע. נסיים את החלק הזה ואז אני אמשיך הבחור אמר רגע. יש לך עוד משהו? תמשיך. כן. כן. אחרי שזה שיר תלך לטייל קצת, תלך טיפה לטייל במאונט סלסטיה, תצטרף לכמה משימות עם סבא שלה בשביל זמן איכות. כי מה יש לגלדיאטורית ופלנטר לעשות ביחד אם לא לרצוח דברים רעים? כן, מדי פעם תקפוץ למיפריל הול או לאיפה שאברוס לא יבנה מגדל קוסמים. כן, זה יהיה בדמי פליין שלו. כן, זה יהיה כנראה בדמי פליין שלו, וכנראה יהיה לו מקום אחר נוסף. דמי פליין זה מגדל קוסמים. המקום הרשמי. כן. יש את המקום בעולם הזה, ויש את האזור השני שהוא יבוא ויעבוד עליו. זהו, אני חושב שאנחנו נסיים כרגע עם שיר כשהיא מגיעה, באמת עושה טיול למאונט סלסטיה, אחרי קצת כמה טובות לפה ולשם היא משיגה את הגישה שהיא צריכה, אני חושב שאנחנו פשוט רואים, הולכת על איזשהו צוק קטן עם אפס מקום כמעט ללכת עליו, נפילה לא ברורה לצד אחד, והיא פשוט מגיעה לאיזשהו חלק שנראה כאילו, יש שם איזשהו מקום מגורים, חלק מהקיר פשוט נפתח, ורק שזה
זה 4 מטר גובה ועוד איזה 3 ברוחב, כי זה של המלאכים. ואז היא פותחת דלת, היא רואה את ברוך יאל שם וכזה מסתכל עליה עם, עם מבט כזה של, ואז הוא מסתכל ככה, נראה כי הוא באמת מסתכל מאחוריה, והוא כזה, is that the champion's blade? זה החרב שלי. Nice. אז בוא נלך לטיול. ואז כזה, ואז אנחנו רואים אקשן שוט של כזה שניהם מניפים חרבות ועלות על שדים. Quality time. Yay. הרפתקאות, שיר וסבא. ולן אסימר, אנר, אנג'ל גריין פרנס, טראבל טוגדר, טו דה לואר פליינס. מאברוס. טוב. אז האמת חשבתי על זה, כאילו באמת חשבתי על זה הרבה. כאילו מה... יש כל מיני אפשרויות שאני רואה, אבל בסוף אני חושב שאברוס ירצה לשמור על כאילו הקסם הזה הוא דבר שהוא הוא לא צריך להיות כנראה בידיים של אף אחד. And which place is more safe than the safest place there is for books? אז אברוס יגיע לקנדקיפ וידבר איתם. ואני כאילו איך שאני מדמיין את זה, הוא מגיע והוא כזה, היי, תקשיב, אתה נראה לי בחור נפלא, אני רוצה לדבר עם הבוס שלך. ולמה שהקורא הראשי יסכים לזמן איתך? אתה צודק. קורא הראשי. ואני אבוא, אני זה, אני רוצה את זה בחזרה עוד חצי דקה, ואני נותן לו להסתכל על, על, על החבורת מסמכים האלה. אני דרך אגב, אני עושה את זה בשעה שאין אף אחד. אברוס יחכה שם ימים אם צריך, יגיע ויחכה זה בזמן שאין אף אחד. אני מניח שתראה לו גם איזה עותק חלקי ותגיד לו הגרסה המלאה אצלי. כן, זה כנראה עותק משהו חלקי מאוד, זה לא, זה רק הבייסיק של הבייסיקס. זה הדמו ורסן. אני מראה לו דמו. אז אני מתארה לעצמי כזה את אולי אפילו ככה, אנחנו רואים את קנדל קיפ והמקום מושלג. יש, פחות או יותר הם מפנים איזה מטר או שניים לרוחב מהכניסה לטירה, אולי איזה 50 מטר וזהו. ורק כדי שיהיה המינימום של המינימום של עדיין אפשר, אנשים רוצים יכולים להגיע, רואים שלושת האנשים שבכוונה עומדים כדי לקבל אנשים. יש מגדלים זוהרים עם נורות דולקים וחימום איפה שהשומרים נמצאים, אבל למטה אנחנו רואים שלושה אנשים בגלימות סגולות אבות עם כזה פרווה, אבל עדיין עומדים מסביב לבור אש ומתחממים, ואז כזה אומרים לעצמם, למה אנחנו צריכים לעמוד פה בימים האלו? אף אחד לא מגיע. זה ההוראות, זה המסורת, אנחנו ממשיכים לפי המסורת. בכל מקרה, אם מישהו מגיע ולא יהיה פה אף אחד לקבל אותו, אסור שזה יקרה. ואז השלישי אומר, אבל באמת, מי... ואז אנחנו רואים ברקע, פחות או יותר בפינה של התמונה כזה, את החללית דיקלוקס, וזה יורד. ואבר עושה החוצה, ושלושה שם מסתכלים עליו, פשוט לא יודעים בכלל מה להגיד. ואתה בא ואומר את זה, ואתה... אני מניח שזה פשוט באיזשהו ספר שאולי אפילו רוקנת, בשביל שתוכל להחזיק רק את זה, ודברים שקשורים לזה. אז אתה כזה מוציא דף אחד, כזה, זה רק העתק של החלק, של ה... דף הראשון של מה שיש, ואז כזה, בן אדם בכיר יותר לוקח את זה. ויש לך את הכל? כן. עומדים פה. אני חושב שיפנה לי זמן.
והוא הוא פשוט הוא בהתחלה כזה הוא כזה לוקח את זה איתו מחכה לראות אם תגיד משהו הוא לוקח כמה צעדים אחורה נופ לא, את העותק, את הדף שהתת לו רק את הדף אברוס לא ייתן לו לצאת עם הדף, אני מצטער אתה תגיד לו זה אתה תבין על מה אני שומר ואני מוכן שהוא יישב ויסתכל על קצת יותר, אבל אני, תבין אותי שאני לא מוכן שזה יצא מהעיניים שלי. אז הוא כזה פשוט תופס בעוצמה את הזה שלידו, מושך אותו אליו, כזה לוחש עליו כמה מילים. אתה רואה את אותו בן אדם קצת נהיה weak at the knees, ואז הוא נעמד שוב, וברגע שהוא עוזב, אותו אחר כזה... לוקח כמה צעדים לאחור, חצי כושל, ואז מתחיל לרוץ לכיוון הדלת. הוא דופק בחוצמה על הדלת, חריץ נפתח, הוא גם אומר שם כמה דברים, החריץ נסגר שוב, הדלת נפתחת והוא מחליק פנימה. ואז הדלת כזה נסגרת, רציני. המחיר שאומר, אז... איפה מצאת את זה? במקום שצריך היה להישכח מהעולם הזה. חשבתי שהדברים האלו הוכחדו. הם באמת הוכחדו, ברובם. אני מצאתי אחד, מצאתי מקום שלא שייך והיה אמור להיות מוכחד, אבל בסוף לא הוכחד. ואני חושב ומקווה שביני וביניכם, ונגיע להסכם, וזה ימשיך להישמר לנצח פה, אבל בסוד, כי אני לא חושב שזה משהו שכל העולם צריך לדעת. רגע. כן. אם אני לא טועה, יש לנו אחד או שניים כאלו פה? וכמובן ש אנחנו שולחים משלחות, נשלחו משלחות למקומות שחשבנו שיש עוד. ובכן, ואז הוא עוצר לרגע, ואתה רואה שהוא לרגע מתרכז במשהו שלא נמצא פה. הקורא הראשון יראה אותך עכשיו. תודה רבה. והדבר האחרון שאנחנו רואים זה את אברוס כזה, הדלת נפתחת, רואים אור של חום מבפנים לעומת הלבן המנוכר שבחוץ, ואז הדלת נסגרת אחריו. אתם רואים ששווה היה להישאר פה בחוץ? אני חושב שאנחנו עוקבים אחרי אברוס בכמה שוטים, שאנחנו רואים אותו כזה הולך ברחבה, יש, ממה שראינו מרגנה, אנחנו רגילים שיש פחות או יותר איזה ארבעה שומרים ועוד איזה בן אדם אחד שמדריך שעומד בכניסה לספרייה עצמה, אז יש חושב שם שלושה, וכשהוא מתקרב אליהם אז הם מפנים לו את הדרך ופחות או יותר שניים מהם מלווים אותו פנימה, ואז רואים אותו הולך דרך סמטאות של, בנוי מאבן, אבל זה נראה פה הכל בנוי אחד על בתוך השני, כמה שיותר צפוף, כל עוד אפשר עדיין לעבור. בסוף אתה מגיע לסוג של משרד גדול, אבל זה לא בדיוק משרד, כי הוא נראה כמו ספרייה, פשוט איילס ואיילס, ורק בקצה יש איזשהו שולחן קטן ופשוט, אבל קיר זכוכית. שמסתכל מערבה אל הים. עומד שם במה שנראה כמעט כמו אלף מבוגר, קורא בספר קטנטן, וכשהוא קולש אתה מגיע הוא מושך את הסימניה וסוגר ומניח בצד, ומסתכל עליך. עם מה שהבנתי, אתה רוצה לשמור
לא יודע אם אפשר לקרוא לדבר הזה לחש. פה אצלנו. כן. כן, לחש זה מילה קצת מקטינה לממש הזה. והוא כן, כאילו, אני סורי, אני אשמח לדעת את השם של מי שאני פונה. סורי, רן, אני פשוט כן צריך את השם. רגע, אולי יש לו? אני חושב שאולי יש לו. אולי יש לו שקיימת. יכול להיות שהוא פשוט חלק מהתפקיד זה לוותר על השם שלך, אתה לא יודע. יכול להיות. יכול להיות. או שאולי קוראים לו אוראוס רשיוס. לא, זה רק אם הוא ספרדי. יווני, יווני, סורי. כמו שאלפית זה אנגלית, אז מיין רידר. מיין רידר. תקראו לו, אני מיין רידר. מאסטר רידר. הוא לא אלף, הוא משהו אחר. לא, זה פשוט שם נוראי. פוליץ', פוליץ', עברות. This is great. קוראים לו זאנקס. נפלת על מלכונת, עברות. לא. איזה ליץ' ומפייר דרגון. תראה, כאילו, היו כמה סיבות שחשבתי. כאילו, חשבה של לא לתת לדבר הזה להראות לעולם, אבל... במחשבה של אברוס, ליצ'ים יכולים להשמיד עולמות. יודע מה? לא, סבבה, בוא נלך עם זה עד הסוף. יאללה. הוא לא אלף. זה גאד. הוא לא אלף. כן, בעוד שאתה הולך פה ואתה רואה את המון המון תלמידים מכל מיני סוגים שונים, גם באמצע הלילה, מסתובבים, קוראים, כולם נראים כמו, רובם נראים כמו ה-typical book nerd. כחושים, כמעט לא רואים אור שמש, אבל כשאתה מגיע למקום של הפרסט רידר, כשאתה מסתכל עליו, כשאתה רואה אותו מאחורה, הוא 2 ומשהו אם לא 3 מטר גובה, הוא רחב, הוא איזה 1.5 מטר ברוחב, הוא גדול, הוא מסיבי. ואז אתה כסף מסתכל למטה ואתה רואה רגלי... נו, רפטייל. והוא מסתובב לכיוונך, באמת, וכן, כשהוא קורא ספר, הספר שהוא מחליק עדיין שלו, נראה פצפון לעומתו, הוא מניח את זה, הוא מסתובב לכיוונך, גרין דרגונבורן. גרין דרגונבורן. כן. דרגונבורן okay. זה אמור להיות גזע רגיל, לא? הוא מסיבי. אוקיי, מרתק. והוא כזה מסתכל. אוקיי. ואז אני אבוא ואני אחשוף את הספר. השם שלי. ואני אראה לו. השם שלי הוא ולנסטר, אבל השם חיבה שלי שלמדתי לאהוב הוא בוקוורם. עם וואי. חמוד מאוד. נפלא. חמוד מאוד. אהבתי ממש. איזה חמוד. טוב, אני אחשוף לו את הספר. אני באמת אראה לו את העבורת מסמכים הזאת. בוא תבדוק את ה... כן, אתה מניח את זה על השולחן שלו, והוא כזה עם תופר זהיר כזה מפריד, תופס רק בפינות, מסתכל, ואתה רואה, אתה שם לב שבאמת הוא מספיק לקרוא רק את החלק של ההכנות של מה שצריך לעשות והכוונה והוא מפסיק והוא מרים את הראש שלו מהשולחן ומסתכל עליך הוא איתי אבל הוא אורז מהר את מה שהוא הראה לו הדרגונבורן יוצא מדלת צדדית שלא נכנס לדרכה. אנחנו רואים אתכם עוברים דרך כמה ספריות, דרך מסתרונות, במורד כמה ספיירל סטרקייסס
שבהתחלה עשויים מעץ ואז מאבן ואז נראים כאילו חרוטים בסלע. אתם מגיעים למקום שבו שגם פשוט הכל נראה כמו איזשהו סוג של ספרייה שאתם יכולים לדמיין, אבל במקום שאתם מגיעים אליו חלק מהפיצ'רים זה שהאזור קריאה יש בו חור, זאת אומרת מעקה, ולמטה אפשר לראות סוג של נהר תת ימי, תת קרקעי, או בריכת תת קרקעית, שאפשר לשמוע את הקולות יניקה ושכשוך שלה. הוא פשוט ממשיך ללכת, ואנחנו רואים כזה שוט של מערה ענקית, גם רואים מסדרונות, מערות של ספרים לפה וספרים לפה וכל מיני כאלו, אבל מערה ענקית, ולרגע זה נראה כאילו אין שם שום דבר, אבל אז משהו זז ואפשר לראות לרגע דרקון עצום, רק כמו שלד של דרקון, רק סוג של קצת שלד, קצת לא. אור, בעיקר עשוי מרוח ואולי ענני אבק, ואנחנו רואים את בוקוורם פשוט הולך מלפנים כאילו הכל בסדר, ואנחנו רואים כזה את אברוס הולך, עוצר לרגע וממשיך ללכת. אני כן רוצה להגיד משהו, שמשהו שאברוס כן רוצה וידבר איתו על זה, זה שהוא רוצה חדר לשבת לקרוא, והוא רוצה גישה לספרים וידע גם ברמות הגבוהות יותר, שבדרך כלל לא פתוחים לקהל. לא בכך אסור, אבל כן משהו שהוא רציני. הוא לא עונה לזה. אנחנו רואים אותו כזה מתחיל להתעסק עם איזשהו שער מסיבי, כשאתה שואל אותו לגבי זה, הוא לא עונה, הוא רק מוריד את המנעול, מוריד את השרשרת, ופותח את הדלת בפנים, הוא מחכה שאתה תיכנס, ורק אז הוא סוגר את זה ונועל שוב, הולך לקצה האייל הקטן, הקצר הזה, עונה שמאלה, וניגש למה שנראה כמו קיר חצוב בסלע, והוא פשוט יהיה כאילו שורט אותו בצורה של ריבוע, ותופס את הריבוע הזה, שולף אותו החוצה, ואתה רואה שזה סוג של deposit box. הוא זז רגע הצידה ונותן לך להכניס את זה פנימה. ושהוא בטוח שהכל בפנים והכל בסדר, הוא סוגר את זה חזרה ונראה כאילו פשוט קיר. הלחשים הדומים שיש לנו נמצאים במקום דומה, אבל בכוונה לא באותו מקום. יוני. והוא כזה מסתכל מסביב על הספרים שבאזור הזה. כן, גם רוב הדברים פה לא פתוחים לציבור הרחב. אני מסתכל עליך למטה. אני מקווה שיש לך עמידות גבוהה לכאב. והוא כזה, הוא רק ממש בעדינות מניח את הכף יד הגדולה שלו מתחת לשלך, תופס לך את הפרק כף היד, מפשיל את השרוול. אוקיי. זה לביטחון שלנו, גם לשלך. והוא פשוט מצייר רונה עם התופר שלו בבשר שלך. וכשהוא מסיים, הוא פשוט לוקח את השרוול שלך על הפצע ולוחץ חזק. אוקיי. תראה את זה לכל ספרן, הם יזהו את זה בתור הרשות שלי. וכך, ובצורה הזאת, גם לא תוכל להעביר את זה. לעת הביטחון. אוקיי. נייס.
אוקיי. ואז, ובשעות הבאה אנחנו רואים אתם ככה יוצאים החוצה לחומה שמקיפה את המצודה הגדולה, גם מסתכלים כזה לכיוון צפון מערב, בלדורס גייט מנצנצת במרחק, ואז הוא לוקח רגע כזה להסתכל על הנוף, ואז הוא מסתכל לאחור, ומפה אתה יכול לראות קצת את שאר מה שקורה, יש כמה בניינים יותר גבוהים, כמה בניינים יותר נמוכים, הוא פשוט מצביע על הבניין הכי גבוה, שהוא כיפה, שהוא נראה כמו מגדל אבן עם כיפת ברזל. והוא אומר, זה המגדל של האסטרונומים, עדיף לא להיכנס להם בדרך, אבל שם, הוא מצביע קצת ימינה, רואה שמגדל יותר, מגדל עם גג אבן שטוח, אם נצטרך להגיע יותר קרוב, נוכל להניח את הכלי שלך שם. אוקיי. יש לך מנחת מסוקים, מזל טוב. כן. סבבה. אז כך. אלון, אל תשכח שעבור צריך לעשות מעגל טלפורטציה בתעלה. כאילו ממש, בחללית. אז כן, סיימתם, יש לי עוד כמה נקודות. זהו, אז עמוס יבלה עוד כמה שנים. כן, אוקיי. לא, קודם אתה תסיים את הנדקות. אז יש עוד כמה, אז עמוס יבלה עוד כמה שנים לעשות שתי דברים. אחד, הוא בונה, כאילו יש לו, כשהוא מגיע לפה הוא, בו הוא לומד, אבל הוא משתמש בידע הזה פה בשביל שתי דברים. אחד, הוא באמת רוצה לבנות כאילו מקום בין ממדים שיהיה האזור שלו, כי הוא לא רוצה לגור, כי הוא רוצה להיות, כי הוא מרגיש קרוע בין ממדים, והוא רוצה שיהיה לו גישה גם לפה וגם לפה. אז יש לו זה, ויש דלת שרק שיר בעזרת טבעת ספציפית יכולה להיכנס למגדל של אברוס. כאילו זה דלת שהיא נראית רגילה לגמרי, ורק ששיר לובשת טבעת מאוד ספציפית, גם רגנר אותו דבר, אבל במטיריאל פליין, הם יכולים לפתוח ולהיכנס ולהגיע למגדל של אברוס. אז אני רואה את אברוס עושה סוג של הלוך וחזור בין אסכולת הקונג'וריישן שלומדים פה, לג'זירה שעוזרת לו לפרק את המכלול של איך יצרו את Shadow Dusk Hall כדי לשכפל את העיקרון עד שהוא יצליח לעשות את זה. בדיוק. וגם יש לו גישה לקנדל קיפ, which is... כן. בדיוק הדרך להשיג את הידע הזה. בלי מיליארד שנות מחקר. כן, רציתי גם אנקדוטה קטנה. שיר תקפוץ לבקר את אותו אציל שאז היא לקחה מווטר דיפ לאותו בניין. שומע, היית טיפה עסוקה, אני גם יהיה גם עוד טיפה עסוקה. אם היה אותך, תפנה אליי, אני הולכת שנייה לטייל עם סבא שלי במישורים התחתונים לחסל כמה שדים. ביי. ותעשה פלנר שיפ מולו כזה. ביי. כן, אז אני חושב שזה כזה, אנחנו רואים את שיר כזה עם מכתב שאמרו להגיד לה לאן ללכת, היא כזה מסתכלת, והיא בסוף מגיעה ליד אחוזה שנראית פחות או יותר 15 מעלות הצידה ממה שצריכה להיות, וגם חלונות שבורים והגימורים לא בדיוק כמו שצריך, ודופקת על הדלת, פותח הבן אדם הזה, גם כזה, מצליח בסוף לפתוח את הדלת, ואומרת את כל זה, מסתכל עליה, אוקיי, ואז ז'ום ושומעים מבפנים איזה צעקות, מי זה היה? שום דבר אימא, אני אספר לך אחר כך. מסוכן מדי, זה מסוכן מדי. אוקיי, כמה דברים אחרונים. אנחנו רואים, בשעת הבאה אנחנו רואים אדם כחוש קרח, אור לבן, בלי שיער, יושב מול, לבוש בגלימה אדומה, יושב מול שולחן, קורא בספר, ונראה שהוא מדפדף בו בצורה מאוד מאוד עצבנית, כזה,
והוא פשוט סוגר את הספר ומשליך אותו, ואז הוא נשען על השולחן כזה, נוחת לו על הכתף פסודו דרקון זהוב, והוא פשוט הולך ויוצא מהחדר, וכשהוא יוצא מהחדר אנחנו רואים שהוא עובר ליד מראה, ואנחנו רואים שם את הכתפיים וראש של ג'זירה כזה מחייכת אליו, ואז התמונה ממשיכה לעקוב אחריו, אנחנו רואים את הפסוד דרקון, ואז התמונה אבל למראה ריקה. בשעת הבא אנחנו רואים בית קברות בלילה, אבל הוא מואר, אנשים מסתובבים, אני כאילו מתייחסים אליו כמו סוג של פארק. יש כמה, אנחנו רואים כמה אנשים עומדים מול פסל ענק של בן אדם מאוד מאוד מרשים, מחזיק מטה עם ראש של עורב, ואז אנחנו עוקבים אחרי בן אדם שהולך שם לבד, שמסתכל מסביב, ואז חומק אל בין השיחים והעצים, מתחבר גם מאחורי איזה מוזלים, מסתכל ימינה ושמאלה, ואנחנו רואים את ככה, הוא פותח את המעיל, בא להוציא כלי פריצה, כשיד חיוורת פשוט תופסת אותו ומושכת אותו אל תוך החשיכה. ויש שם צרכה קצרה מאוד שנקטעת, ואז של צירוג אחד דם על הצד האחורי של המוזליום, ומהחשיכה יוצאת אישה יפהפייה עם שיער שחור, לבושה שמלה אדומה עם כתפיים, עם תוספות כתפיים סותר מרשימות, ככה מנגבת את הדם מהפה. תודה ארתור, אני אשמח להיות פה. והיא עונה להם תוך החשיכה. ואז אנחנו פשוט נראה כאילו התמונה זזה קדימה, אבל עדיין חשוך. אנחנו רואים הבזק של כחול לצד אחד, הבזק של כחול לצד שני. המקום נהיה יותר ברור כפסגה סילאית של איזשהו הר, והיצורים האלו פשוט נראים כמו גושי חשיכה עם הבזקים כחולים וסגולים בפנים, פשוט מסתובבים. ואז ממאחורי אחד העמודים יוצא משהו שנראה יחסית קטן למקום הזה, אבל התחושה הוא שהוא באמת יצור מאוד גדול, אבל קשה מאוד לשים לב מה זה, כי אין לו בדיוק צללית, אין לו תלת ממד, הוא פשוט נראה כאילו הוא מעוות את המרחב תוך כדי שהוא זז, ואיך שאפשר לראות צורה של איזשהו יצור, ואז תמונה כמה מעליו, ואנחנו רואים דמות של חשיכה בוערת עם קרניים ואוזניים ענקיות, וגם כזה דברים בולטים מהכתפיים ומהמרפק, וידיים מאוד מאוד ארוכות, ידיים מאוד ארוכות, אצבעות מאוד מאוד ארוכות, מתופף על איזשהו כיסא שהוא נמצא בו, והוא פחות או יותר מרים את העיניים הסגולות האפלות שלו, מיישר למצלמה ואומר, אנחנו עוד לא סיימנו. וזהו. נייס. ערן. בוא, רציתי לשאול אותך גם בסוף של הקרב, מה זה היה Is This The End? כי עדיין לא מבין על מה דיברת. אולי לפני זה, רק דבר, עוד סיום שלא קשור למשחק עצמו, אלא קשור לדמויות. אז אני רק רציתי לציין שבעצם מה שנשאר בעצם לרגנר לעשות, והוא גם יעבוד על זה כחלק מהעבודות שלו שם, זה לעשות קומיון, להתחיל לעשות אריה במדבר, למצוא את הפילקטורי. יש את היצירת טבעת לאברוס. רגע, פילקטורי של מי? של הליץ' שנמצא כאן ותקוע עם הגלמים. אבל הליץ' עם השרביט של הקרט האינטליגנטי, שאם נחסל אותו נביא את השרביט יעבור לאברוס כנראה, כי אברוס מספיק חכם כדי להיות איתו. אין בעיה. אגב, זה גם היה פתרון, אם היינו הורגים את הליץ' והיינו נותנים למבוך להיות עם השרביט האינטליגנטי הזה, במקום עם המיליון אליסטרים.
השרביט יהיה יותר יעיל בידיים של מישהו כמו אברוס. אוקיי. בכל מקרה, אז יש את הפילקטורי שלו, שזה יהיה פשוט בעזרת קומיון. יש ליצור לאברוס את ה... יש לי את הוואן רינג, אז אני חושב צריך ליצור את הטבעת ששולט בטבעת, שהטבעת שלי שלוט בה, כדי לתת לאברוס שיהיה לו גם רובוט משלו, שיעזור לו עם דברים. The Ring Studio Elf. The Ring Studio Elf. You want to create the Ring Studio Elf. One ring to the elf, כן. אבל זה לא, זה free ring to the elf, 9 for the dwarf, 12 for the man, משהו כזה. ואני לא חושב שזה נורא מעניין כרגע, אבל אני כן אענה על השאלה, אם זה לא היה ברור, אני מתנצל, ניסיתי לעשות זה לא יותר מדי ברור, אבל השאלה הייתה מכוונת אליכם, של תכלס, האם מספיק לכם או שאתם רוצים, לא בדיוק New Game Plus, אבל ה-Alternate Ending? אין לי מושג מה זה אומר, אתה צריך להסביר את זה? לאף אחד מאיתנו אין מושג מה זה אומר. הרעיון היה זה ש... פחות או יותר, שאלה אליכם, של האם מבחינתכם מיציתם את המשחק, היה כיף, נגמר, או שאתם רוצים עוד קצת? או שאתם בכוח לעוד קצת? כי היה לי תכנון שהארטורה שנלחמתם בה הייתה רק הסימולקרום. אז זהו. וארטורה האמיתית באמת נמצאת במקום אחר, מקום יותר חשוב, ותכלס נוהגת במבוך. והייתם צריכים, בשלב הזה הייתם צריכים לעבור את כל המבוך חזרה. לנטרל סוג של anchor points שחלקם הייתם עושים בכיף וחלקם אולי פחות, וכדי כדי להחליש את מה את עושה? כדי להחליש את השליטה של ארטוריה במבוך, ואז בסוף קרב בוס רציני יותר אחרי שעברתם את את ה-invulnerable monster challenge. זהו, אני לא הייתי בטוח אם זה היה אמור להיות כאילו אם אנחנו בוחרים שזה לא הסוף, אם פתאום הקרב הזה ממשיך או לא יודע מה. ואני אמרתי לעצמי, לא, הקרב הזה לא יכול להמשיך יותר, אני מציתי את כל המשאבים שלי, נשאר לי לחש אחד רמה אחת, וזה היה פאקינג קרב קשוח שכל עם כל ה-NPCs והגלים שלהם שבאו לתקוף, והאיש עם תוקפת אותנו עם גייז וכאלה, אז אמרתי לא, enough is enough. הייתם יכולים, שוב אני לא אגיד לכם עשיתם משהו לא בסדר, אבל היה לכם את האפשרות לגייס עוד, אני חושב, שני עוזרים, אני זוכר נכון, לפחות אחד, בצורת תכלס עוד דיבה או פיטלורד. פיטלורד? היה לכם את האפשרות, כן. לא ידענו על זה, אבל אוקיי. נכון, אני לא אומר לכם הכל, אתם צריכים לגלות דברים. היינו יכולים לעשות את זה. כנראה היינו חוקרים יותר את המקום ומוצאים אותם. לא מצאנו אותם. וכן, אם לא הייתם... לחדמן על שעוד שתי דקות אנחנו, העיר נערפת, אז זה היה קצת כזה. אם לא הייתם הורגים את רובריאנד, אז הוא מצטרף לקרב יותר מאוחר. או קאט, זה מה שהיה חסר לנו. באמת, הוא היה אמור להצטרף לקרב הזה? כן. בצד של אקטוריה רק, לא בצד שלנו. כן, סתם. כן, יופי, ואז בכלל היינו מתים לגמרי. מזל שהקשבנו למורדין. ממש, ממש. Always listen to מורדין, חברים. צרתי קרית, כן. גם חשבתי על באיזשהו שלב להוסיף שם את סטלגמה, אבל בסוף ויתרתי כי חשבתי שהיא לא באמת תוסיף משהו מעניין. לא הייתי צריך להוסיף עוד קרב לקרב הזה, באמת. אל תדאגו. ולא השתמשתם בהייל מרי פושן. זה כן. זה הייל, מה הוא היה עושה, רן? ספר לנו. זהו, זה היה, מבחינתי זה היה הטריק שלי לפתרון של, למצב של maybe I dialed it in too hard. שזה, מי שהיה שותה את זה, היה מקבל long rest על המקום. זה מה שחשבתי, חשדתי בזה. כן.
אנחנו רצנו על פחות מעדים ערן בקרב הזה. באיזשהו שלב. די דלק לא היה לנו. כן, היינו על כלום וחצי, בשלב האחרון כבר של הקרב הזה. זה היה קשוח ביותר. אם לא הייתי שוכח... וזה, ערן, עברנו את הקרב הזה, כי בסוף גלגלת קצת פחות טוב. כן, אם היית מצליח לעשות ריצ'ארד ליכולות שלך, לא היינו מסיימים את הקרב. כן, זה היה ממש ריצ'ארד ליכולות, וגם, כאילו גם אם היית עושה את היכולת, תזכור שהורדת בחצי, בתור מעל 200 ומשהו נזק. לדעתי 300 אפילו הגענו. 300 ומשהו נזק. אני גם רוצה להגיד שבניתי את ארקטוריה כסוג של חיבור של וקנה וויירי, שהוא הליץ' הכי מסוכן בפלי מורטלס. אז חיברתי אותם ביחד. ובשאדו דאסק גם ראיתם עוד יצורים מפלי מורטלס, שזה היה הוויס לטוקרס וההולקינג בריינס. אותם זיהיתי. ועכשיו אני רוצה לנסות... לכם תשמחו, נצטרך כנראה עוד לפחות בן אדם אחד אם לא שניים, את ההרפתקה של ה-MCDM RPG, מה שיש. MCDM מה? יצא החבילת חוקים הראשונה של ה-RPG של MCDM לבקרס, אז זה מגיע עם הרפתקה וכמה דמויות, ואני רוצה, אני באמת רוצה לדעת מה אתם חושבים על זה, איך זה מרגיש לכם. אין לי מושג מה זה, אז אני בכיף אנסה. TTRPG חדש, זה נשמע טוב. מת חמוד, באמת שמת חמוד. אז אני די זורם. חוץ מזה... מת. מת קולוויל. חוץ מזה אני... בעיקר לילה, אבל אם אתם רוצים להצטרף, אני קרוב מאוד לסיים את הגרסה שאני צריך בשביל להמשיך את הבדיקה של השיטה שלי. אני צריך למצוא זמן בין הרצאות לקרוא את הדברים שאתה עושה, שאין לי. אני חלק מהתכנון שלי, לפחות את מה שאני אעשה בסוף שבוע, זה לבנות מחדש את הקרקטר שיט, ככה שהוא יוצא יותר נגיש ונוח, ולהשלים את הדמויות שלכם. מה באתי לומר? כן, אני מניח שאם מדברים במה קורה עם דירק, שהוא בשורה הראשונה במסע לניקוי המבוך מדראו, יחד עם רגנר. אין דבר שהוא אוהב יותר מלחסל דראו. וואו, כך שונא דראו. אני חושב שזה דווקא יתקל בבעיה, כי הכוח של הגריי הנד זה הגיע לאיזשהו סוג של נון אגרשן עם לפחות החבר'ה בקומה 10. אבל הוא לא שייך לגריי הנד, הוא פשוט פלדין עצבני שהגיע. כן, הוא פלדין של טים. חלק מהסילבר גלוב. כן, אבל הוא קיים בעיר והם לא רוצים שהוא יגרום להם לתקרית דיפלומטית. אז הוא מפר פקודה. לא, זה לא מונע ממנו לחסל את הדראו בקומה 12, אל תדאג. לא, זה אין בעיה.